אוקיי, הדברים שאני בדרך כלל מדבר עליהם בפורומים השונים, היא מה שאני עושה ביום יום במרפאה שלי, שזה שונה אולי קצת מרפואת השיניים המשקמת הרגילה, זה רפואת שיניים עם התערבות מינימלית. עכשיו, איך הדבר הזה הוא בעל משנה תוקף ובעל חשיבות יותר גדולה, מכיוון שרפואת שיניים עם התערבות מינימלית בעצם מחייבת רפואת שיניים אדזיבית, והבנה של הפרטים הקטנים בכל התהליך התכנוני והביצועי. ולכן אני מקווה ואני בטוח, כי אני רואה את התגובות מהאנשים שנוכחים בהרצאות האלה, שהשינוי פרדיגמה הזאת של המעבר מרפואת שיניים אגרסיבית, רפואת שיניים עם התערבות גדולה, עם הסרה משמעותית של חומר שן לרפואת שיניים שחושבת אמייל, חושבת עד איזה, אנחנו מרגישים שהתהליך הזה הולך ומוטמע אצל הקהל, ואני שומע את הדיבורים האלה גם בקרב אפילו סטודנטים. היום אני אחר הצהריים הייתי באוניברסיטה בתל אביב, שאני מלמד שם הרבה מאוד שנים. אז הסטודנטים שהם אנדרגרדיואט שעוד לא נחשפו, בצורה מסודרת ודידקטית לעניין, מדברים בשפה הזאת של רפואת שיניים, זה עיר פולשנית. ומה שהחלטתי בהרצאה הזאת, לשים בצד הצגה של מקרים קליניים, אני אראה מקרה אחד או שניים ככה, קצת ככה להתרענן, אבל לא נדבר על זה בכלל בהרצאה הזאת. זאת אומרת, זה לא הרצאה שמראים מקרים לפני ואחרי, ואת הקיטים של ההכנה וטכניקת הסריקה, ממש ממש לא. אוקיי? אבל מה כן? אתם רואים פה מספר תמונות קליניות של מקרים שונים שבהם אנחנו מבצעים מחנות זעיר פולשניות, שבה הגדרה הם מחנות שהן אינן רטנטיביות. כאשר אנחנו מכינים את השיניים כאן לציפוי החרסינה, או שכאן אנחנו מכינים את השיניים ל... מרילנד חד כנפי, או בכל השחזורים האחוריים שאנחנו עושים אינלייס ואונלייס ואנדוקראונס. כדי להיות זהיר פולשניים ולא לגרוע שום דבר שלא צריך, אז אנחנו לא גורעים מה שלא צריך, וכנגזרת מזה, ההכנות שלנו הן קטנות, השחזורים הן דקים, ההכנות הן לא רטנטיביות, והחרסינות שאותם אנחנו מדביקים על השיניים הן שבירות מאוד מאוד כל עוד לא הדבקנו אותן. וכל החוכמה בלוגיקה הזאת של רפואת שיניים זעיר פולשנית, זה ההבנה שגם בהכנות קטנות מאוד, גם בחומרים קרמיים מאוד מאוד דקים ושבירים, אם אנחנו יודעים לעשות את החיבור בין חומר השן לבין חומר השחזור, יש בעצם יכולת מיוחדת ביותר להיות זעיר פולשנים ולהשתמש בחומרים שהם טרום ההדבקה שבירים, ולהפוך את המכלול הזה למשהו שיחזיק תמיד הרבה מאוד שנים, וברוב רובם של המקרים השחזורים הקטנים והדקים האלה הלא רטנטיביים יחזיקו הרבה הרבה יותר שנים מאשר שחזורים בקונספט הישן שבהם אנחנו גרענו הרבה מאוד חומר שן, עשינו טיפולים אלקטיביים כמו טיפולי שורש, מבנים, יתדות וכו'. במרפאה שלי בהרבה מאוד שנים הפורמט הזה הישן, שאני למדתי בבית ספר לרפואת שיניים לפני יותר מ-30 שנה, היא טכניקה שאני כמעט ולא משתמש בה. בגלל ההבנה שאם עושים הכנה נכונה, ובעיקר אדזיה נכונה, ועל זה נדבר היום, אפשר להיות לגמרי לגמרי שמרניים, לשמור על מקסימום חומר שן, לקבל שחזורים פונקציונליים ואסתטיים מאוד, ולא נאלצנו להקריב כמעט שום דבר מחומר השן מעבר למינימום הנדרש. אז זה בעצם הלוגיקה שתלווה אותנו בהרצאה. עכשיו תמיד עולה השאלה, שהיא לא שאלה קנטרנית, היא שאלת אמת. מה שרידותם של השחזורים האלה? מה הלונגג'ביטי של השחזורים? ותמיד עולה השאלה, כן, אנחנו עשינו ציפויי חרסינה, והם נשברו, התנתקו, ו... אני בטוח שכל אחת ואחד מכם, כאשר יעשו בעצם לעצמם את הטובה של ללכת וללמוד את הטכניקה של ההכנה הנכונה, את הטכניקה של טרנספורמציית הנתונים למעבדה, והיום נדבר על החלק השלישי, על הטכניקה של האדזיה,
השחזורים שלכם מבחינת שרידותם יחזיקו לפחות כמו אותה עבודה כאשר אתם עשיתם אותה בדרך הישנה שיסרתם המון חומר שן. אבל, יש פה אבל רציני, גם אם יש תקלה בעבודה זעיר פולשנית, התקלה היא תמיד קלה לתיקון בהשוואה להכנה גדולה ואגרסיבית, ששם התקלות הן בדרך כלל הרבה יותר מורכבות לתיקון, אם בכלל ברות תיקון. אז אנחנו נעמוד היום הרבה על הלונג'ביטי של השחזורים, או יותר נכון על הדרך שאתם כקלינאים וקליניות יכולים לגרום לשחזורים שלכם לשרוד הרבה מאוד שנים בפה. וכמובן זה לא קורס מעשי. בהרצאה של יום חמישי בערב, לפני סוף השבוע, אנחנו לא יכולים לדבר שעתיים על כל פרט ופרט, אבל לפחות על הדברים של האדזיה, על תהליכי האדזיה, אני אנסה להיות מאוד מאוד דידקטי, מאוד מאוד מסודר, ולעשות איזה סטפ ביי סטפ, כאשר אנחנו נחלק את זה לצד של השן, ולצד של השחזורים. גם בשחזורים ישירים, ובעיקר בשחזורים בלתי ישירים. כך שאני קורא לקונספט הזה, direct indirect concept או DI concept, ואני אדבר ראשית על direct, מכיוון ששם התהליכים הם יותר קלים, יותר פשוטים, ורובכם גם עושים את זה ביום יום, ואת החצי השני של ההרצאה או החלק השני של ההרצאה מתרכז ב-indirect, כשם יש הרבה הרבה יותר אופציות טיפוליות. אוקיי? אז בואו נתחיל לדבר על direct. direct מבחינתי זה בכל מקרה שבו אתם לא נעזרים במעבדה, ואתם באופן עצמאי עושים אדזיה ומשתמשים בקומפוזיטים, לשחזר שן או קבוצת שיניים קדמיות או אחוריות, ומבחינתי אין שום הבדל whatsoever. כאשר אני משחזר את השן, את השיניים הסנטרליות שאתם רואים בצד השמאלי של המסך, או את השן השישית העליונה, הלוגיקה היא אותה לוגיקה. החומרים הם אותם חומרים. הטיפול המקדים בשן הוא אותו טיפול מקדים, וגם הקומפוזיט הוא אותו קומפוזיט. אין קומפוזיט שאיתו אני בונה שחזורים קדמיים, וקומפוזיט אחר שאני בונה שחזורים אחורים. ולכן הלוגיקה שאני מיד אמסור לכם היא אותה לוגיקה בדיוק, בין אם אתם משחזרים שן עם שבר קלאס 4 כמו שאתם רואים כאן, או שאתם עושים קלאס 1 בשן שישית עליונה. כמובן שכל ההבנה הזאת של רפואת שיניים אדזיבית מתחילה וכמעט מסתיימת בחומרי הקישור. זה לא הרצאה שעוסקת בחומרי קישור. אני רוצה להתרכז בשתי קבוצות של חומרי קישור. מה שהיה פעם הגולדן, נגיד החומר הבחירה האידיאלי, עד לפני שני עשורים, אני אזכיר את זה בחמש דקות, ואחר כך לעשות את השיפט שעברנו לחומרי הקישור המתקדמים. משנות ה-80 של המאה הקודמת, של המאה ה-20, עד המילניום החדש, ה-state of the art או ה-gold standard לאדזיה היה שימוש בחומרי קישור, שנקראים חומרי קישור מהדור הרביעי של חומרי הקישור. במילה לפני כן, אתם יודעים שאנחנו בעצם נקשרים בשחזורים ישירים, אבל גם בלתי ישירים, לשתי הרקמות של השן, לאמייל ולדנטין. כאשר האמייל היא רקמה לא ויטלית, והדנטין היא רקמה ויטלית. האמייל בנוי בצורה של פריזמות, והדנטין בנוי בצורה של טיובולים. האמייל מכיל 97% הידרוקסי אפטית, והדנטין מכיל בין 50-70% הידרוקסי אפטית. האמייל היא רקמה יבשה, והדנטין היא רקמה לחה. בתוך הטיובולים של הדנטין יש שלוחה אודונטובלסטית ויש נוזל, והדנטין מכיל גם בין 30-50% קולגן. אוקיי? אז זה תזכרו כרגע, ותכף נבין מה המשמעות של זה. עכשיו, מבחינה היסטורית של האדזיה, האדזיה לאמייל היא האדזיה שאנחנו כבר כמעט 70 שנה נוהגים בדרך מאוד מאוד דומה לדרך שבשנת 1955 מייקל בונוקור המליץ לצרוב בחומצה פוספורית את האמייל. באותם שנים הטכניקה הייתה מעט שונה, זמני הצריבה היו מעט שונים, אבל הלוגיקה לא השתנתה. האמייל
שהוא untouched, היכולת שלו לקשור חומרים היא דלה מאוד, פני השטח מאוד מאוד חלקים, אין מיקרו רטנציות, ובעצם הצריבה בחומצה פוספורית שהוצאה לפני הרבה מאוד שנים, הפכה את פני השטח של האמאל להרבה הרבה יותר זמינים לאדזיה. איך זה בוצע? כאשר אנחנו מניחים חומר חומצי על גבי האמאל, החומר החומצי, כאשר עושים אותו בטכניקה הנכונה ובריכוזים הנכונים, יוצר חריצים קטנים, מיקרוסקופיים, בתוך האמאל, בתוך הפריזמות של האמאל, וכפי שאתם רואים פה בכל התמונות הקטנות האלה, פני שטח שהיו חלקים הופכים לפני שטח מאוד מאוד מחוספסים ברמה המיקרוסקופית, לא ברמה הויזואלית לעין, והם מאפשרים חדירה של חומרים פנימה, במקרה שלנו חדירה של חומרי הקישור, ואנחנו נחזור ונדבר על זה עוד מספר דקות. עד שנת 2000, משנות ה-80, נהגנו לטפל גם בדנטין בחומצה פוספורית. חומצה פוספורית היא חומצה חזקה, כאשר ה-pH שלה, דרגת החומציות שלה הוא מאוד, ה-pH מאוד מאוד נמוך, והחומצה הזאת היא בעלת יכולת משמעותית לגרוע חומר שן אורגני ואנאורגני. זאת אומרת, כאשר אנחנו מניחים אותה על האמאי ועל הדנטין, היא יודעת לסלק חלק מההידרוקסי הפתית, חלק מהקולגן, אבל היא חזקה מאוד, ולכן הטכניקה של דור 4 של חומרי הקישור נקראת Edge and Rinse System או Technology. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעשות צריבה, וחייבים לשטוף טוב טוב את החומצה אחר כך, כי אם אנחנו נשאיר אותה יותר מדי זמן, היא תעשה חריצה או חדירה עמוקה מדי לאמאל ודנטין, ויכולה לגרות את מוח השן, והיא עושה יותר רע מאשר טוב אם אנחנו עושים Over-Etching. אוקיי? ולכן הנוהל היה מאוד מאוד פשוט, ובצד שמאל אתם רואים את ציור סכמטי של השן, ואתם רואים את האמייל והדנטין, בעיקר טיובולים של דנטין, ועל הדנטין אתם רואים את שכבת המרח, הסמיר לייר, אותה שכבה שנוצרה בזמן הקידוח, שכבה יתרוגנית, ובעצם בדור 4 לחומרי קישור, חומצה פוספורית 37%, סילקנו באופן טוטלי את שכבת המרח מהאמייל, חשפנו את הטיובולים של הדנטין, ובעצם יצרנו מיקרו רטנציות מכניות באמייל ובדנטין, כדי שחומר הקישור יוכל להיכנס אליהם. ואז בעצם בדנטין, ואני מדגיש קצת בדנטין, כי שם הלוגיקה היא קצת מורכבת יותר, חשפנו את צבעי הקולגן על ידי סילוק של הידרוקסי אפטית פרה-פריזמטי בסביבה של הפריזמות, וכאן אתם יכולים לראות צילום מיקרוסקופיה אלקטרונית, כך נראים צבעי קולגן אחרי תהליך של אצ'ינג, ובצורה סכמטית הפסים או המקלות החלחלים האלה, אלה בעצם סיבי הקולגן שהם כרגע חשופים לאדאזיה. ובעצם הלוגיקה בדנטין, בניגוד לאמייל, כי באמייל אין קולגן, והקישור באמייל הוא להידרוקסי אפטית, הלוגיקה של הקישור לדנטין עד שנת 2000, מראשית ימי האדאזיה, סילוק מלא של שכבת המרח, סילוק של הידרוקסי אפטית בתוך מפתחים של הטיובולי של הדנטין, חשיפה של סיבי הקולגן, והבונדינג שלנו, חומר הקישור, נקשר מיקרו-מכנית לאותה רשת של סיבי קולגן, אוקיי? אז זו הלוגיקה. ובדור 4, שהוא הכיל שני קומפוננטים, פריימר ובונדינג, הפריימר היה בעל pH חומצי, זאת אומרת גם חומר הקישור היה בעל תכונות חומציות, וזה אפשר לו חדירה טובה לתוך הטיובולים של הדנטין ובין הפריזמות של האמייל. ומכאן אתם מבינים שהצד של השן צריך חומר שהוא בעל תכונות הידרופיליות, כי הדנטין הוא לח, ומעליו מרחנו שכבה של בונדינג, שהוא בעל pH ניטרלי, ואז יצרנו קשר טוב לאמייל, קשר טוב לדנטין, על ידי הפריימר החומצי, ההידרופילי, וקשר טוב, וקשר טוב לחומר השחזור, לקומפוזיט, על ידי הנחה של בונדינג שהוא בעל pH ניטרלי, הקומפוזיט הוא pH ניטרלי, pH 7. אז זו הלוגיקה שליוותה אותנו הרבה מאוד שנים. אבל מה היה בסופו של תהליך? בסופו של תהליך, הקישור לדנטין, שהיא החוליה המשמעותית ביותר בהכנה של שחזור שמכיל אמייל ודנטין, הושתתה על היכולת שלנו לקישור לסיבי קולגן,
לאחר סילוק ההידרוקסי אפטית, והקשר, כמו שאתם רואים כאן במיקרוסקופיה האלקטרונית, הוא קשר מיקרו-מכני, זאת אומרת, הבונדינג שלנו נכנס לתוך הדיבולים של הדנטין, גם לתוך תעלות הצידיות, וברגע שאנחנו מפלמרים אותו, מקשים אותו, הוא נתפס מכנית, והוא אוחז בצד השני את השחזור, אוקיי? אז זה היתרון של הטכניקה הזאת של total edge, של צריבה מלאה, של סילוק כל הסמיר לייר, של חשיפה של הטיובולים של הדנטין, ואז אפשרנו לחומר הקישור לחדור 5-10 מיקרון לתוך הטיובולים של הדנטין ולהיקשר מקום אחד. אבל עלייה וקוץ בה. אחרי הרבה מאוד שנים של מעקבים, נוכחנו לדעת כבר לפני הרבה מאוד שנים, שהקישור לדנטין הוא טוב ב-day one, אבל הוא הולך ועובר דגרדציה, הולך ומתפרק ככל שהזמן נוקף. ולמה זה קורה וזה לא קורה באמייל, או פחות קורה באמייל? בגלל שבאמייל אנחנו נקשרים להידרוקסי אפטית, שזה קשר חזק ואמיץ וישיב דרך רקמה קשה. לעומת זאת, בדנטין הקישור מושתת על קישור לקולגן, והקולגן היא רקמה רכה. וכמו כל הקולגן שיש לנו באור, אנחנו יודעים שהאור שלנו עובר כל הזמן תהליכי שחלוף ונוצר אור חדש. איך זה קורה? זה קורה על ידי אנזימים שמפרקים את שכבת האור החיצונית, ואז הגוף יוצר שכבה חדשה. וזה בעצם גם בתכלס מה שקורה בשיניים שלנו, בדנטין. יש אנזימים פרוטאוליטיים שמעכלים את הקולגן ורוצים ליצור קולגן חדש. אבל פה נדפק כל הרעיון שלנו של הדזיה הארוכת, הלונג'ביטי של הקישור לדנטין. כי בעצם מה שקורה, היה לנו קישור מיקרו-מכני לסיבי הקולגן, אותם אנזימים פרוטאוליטיים מפרקים את הקישור לדנטין, ואנחנו יודעים שכשנה לאחר האדזיה הראשונית, איבדנו כ-60% מהקשר לדנטין. ואתם כולם מבינים שברגע שאיבדנו את הקשר לדנטין, אז הקישור יורד, נוצרים גפס, חיידקים נכנסים, וזרענו את הזרעים לששת המשנית, להתנתקות של השחזור, לרגישות, לסטיינינג, להחתמה, ואז אנחנו בבעיה. ואז באותם שנים יצרנו כל מיני פטנטים ושיטות, ואתם מכירים את זה, כל אחד מאיפה שהוא למד, לימדו אתכם שאחרי שאתם עושים אצ'ינג, לפני שאתם עושים בונדינג, אנחנו משתמשים בחומרים שמעכבים את אותם MMP, זה אותם מתינה, את אותם אנזים פרוטאוליטים שמפרקים את הקשר לקולגן. אז השימוש העיקרי היה בקלוריקסידין, בריכוז 2% ועוד כל מיני פטנטים אחרים. וכל הדברים האלה משפרים את האדזיה, אבל זה לא פותר את הבעיה הבסיסית. הבעיה הבסיסית של פירוק הקישור לדנטין נשארה הבעיה המג'ורית שלנו בשחזורים שהם שחזורים שמכילים דנטין, והבעיה הזאת הביאה להרבה הרבה כישלונות בשחזורים. ואז אנשי המדע, הכימאים שהם בעצם עוזרים לנו, הקלינאים, למצוא פתרונות לבעיות שאנחנו מאתרים, התחילו לחשוב אחרת. והבינו שהקישור הזה לסיבי הקולגן הוא מצוין ב-day one, אבל אנחנו צריכים למצוא פתרון לשרידותו ארוכת השנים. ואנחנו לא יכולים לקחת בחשבון, בתכנון שלנו, ששנה אחרי שהתקנו את השחזור, הוא כבר מחזיק רק חצי ממה שהוא החזיק קודם. וזה מביא כמובן לידיעה מאוד מאוד דרמטית, שאני מעריך שאתם יודעים אותה, אבל אני אעלה אותה עכשיו ככה, לא על המסך, אבל אעלה אותה דיבורית. 70% מהשחזורים הישירים שאנחנו מתקינים, מפתחים הששת משנית בשנים הראשונות לאחר התקנה שלנו. וסיבות רבות לכך, תנאי העבודה, תכונות הקומפוזיט, המורכבות של הקלינאי להשתמש, אבל הבעיה המג'ורית ביותר זה האדזיה הלקויה בעיקר לדנטין. ובמגרש הזה חייב היה לעשות איזשהו שינוי משמעותי, ועכשיו אני אציג את השינוי שהוא כבר מלווה אותנו די הרבה שנים. אבל התובנות העמוקות של השינוי הזה הם נבנו 5-6-7 שנים האחרונות.
ובעצם הלוגיקה הייתה שאנחנו בעצם הולכים ומשנים את כל הקונספט של הטיפול בדנטין מהקצה אל הקצה. אנחנו לא צורבים יותר את הדנטין בחומצה פוספורית, אנחנו משתמשים בחומצה שנקראת self-etching bonding material. self-etching זה בעצם חומצה שעושה את הפעולה של הצריבה מעצם הנחת החומר הזה, המונומר החומצי שתף אני אציג אותו, ואין צורך לסלק את החומר הזה, בגלל שה-pH שלו הרבה יותר גבוה, והחומר הזה עושה שינוי שאני מיד אסביר, שינוי אחר בדנטין בהשוואה לחומצה הפוספורית. אז אני מסכם, ההבנה שאנחנו לא רוצים לחשוף רק סיבי קולגן, כי הקשר הזה הוא לא יציב, אנחנו רוצים לצרוב את הדנטין בפרוטוקול צריבה יותר שמרני, אנחנו לא רוצים לשטוף אחרי שצרבנו, הביאה אותנו לפיתוח של חומר שמושתת על טכניקה יותר פשוטה, פחות טכניק סנסיטיביטי, שמאפשרת לנו כקלינאים לעשות אדאזיה פשוטה יחסית, ואדאזיה שגם תיתן לנו מענה לשרידות ארוכה יותר של הקשר לדנטין. אז אני חילקתי את כל הטכניקות כדי שהן תהיינה פשוטות, כי דיברנו על סימפליסיטי. אני בעצם רוצה לפשט לכם את התהליך, לא לסבך אתכם, ל-two steps concept. בכל מה שאני אדבר היום, בצד של השן ובצד של חומרי השחזור, אנחנו בסך הכל היום בעולם המודרני של שנת 2022, צריכים לעשות שני מהלכים, אוקיי? אז נתחיל. מהלך מספר אחד זה טיפול באמייל. עכשיו כדי שזה יהיה פשוט, תצלמו את השקופית הזאת. בכל חומרי הקישור של כל החברות, לכל הפרוצדורות הקדמיות, האחוריות, הדיירקט והאינדיירקט, בכל מקום שיש אמייל, אתם עושים בדיוק אותו דבר, אוקיי? אני חוזר על זה. אתם לא צריכים לקרוא את ההנחיות של היצרן. אתם לא צריכים להתעניין אם היצרן הוא טריאם או יצרן אחר. אתם לא צריכים להתעניין אם זה חומר קישור ששייך לדור 4, לדור 5, לדור 6 או דור יוניברסלי, בכל המקרים, בכל מקום שאתם רואים אמייל, אתם לוקחים חומצה פוספורית 37%, צורבים את האמייל לחצי דקה, שוטפים ומייבשים, אוקיי? בכל חומרי הקישור. אז זה שקופית מספר אחת. אנחנו מדברים על הצד של השן, על פשטות, סטפ 1, צריבה של האמייל בחומצה פוספורית 37%. אוקיי? תראו מקרה קליני, אנחנו עושים פה בעצם סגירה של דיאסטמות, פרפלס ללא הכנה, ואתם רואים שאנחנו צורבים את האמייל, ופה זה, ההכנה היא כאן, אין הכנה, ואנחנו מחברים רק לאמייל, אז אנחנו צורבים את האמייל בחומצה פוספורית 37%. אבל, וזה הקונספט החדש, אני ארחיב עליו את הדיבור עוד דקה, בכל מקום שיש דנטין, אתם נמנעים מלצרוב את הדנטין בחומצה פוספורית. אני חוזר על זה, אתם צורבים את האמייל, אם אתם רואים פה הכנת קלאס 1 וכאן הכנת קלאס 2, אתם רואים שאני מניח את החומצה הפוספורית רק על האמייל, ואני נמנע מלהניח אותה לדנטין, אוקיי? וזה בעצם נקרא בשפה המקצועית שלנו, ושמעתם את השם הזה הרבה פעמים, אני מקווה שעכשיו אתם מבינים את הלוגיקה של זה, Selective Enamel Etching. זאת אומרת, אנחנו עושים צריבה סלקטיבית של האמייל בחומצה חזקה, ונמנעים מלהניח את החומצה החזקה הזאת על גבי הדנטין. אוקיי? הלאה. ובעצם, אחרי שצרבתי בחומצה חזקה 0.4 את האמייל, 30 שניות, Etch and Rinse, שטפתי וייבשתי, ואז אנחנו רואים את המראה הזה, המראה הגרי, ה-chalky appearance, באמייל, אתם רואים שהדנטין לא נגענו בו, ועכשיו אתם יודעים שלקחתם את האמייל שמכיל 97% הידרוקסיאפטית, צרבתם אותו בחומצה חזקה, יצרתם באמייל מיקרו-רטנציות מעולות, ועכשיו האמייל מוכן לאדזיה. אבל רגע, דנטין עוד לא נגענו, נכון? עכשיו נדבר על הדנטין. ופה בעצם ב... שקופית הזאתי, אתם רואים את השיפט, את הטרנספורמציה המאוד מאוד גדולה שהייתה בהבנה שלנו של הבונדינג עד שנת 2000 והיום. הדנטין נצרב
על ידי מונומרים חומציים, כאשר המונומרים החומציים האלה מגיעים בתוך האדיזיב, בתוך הבקבוקון, זה לא מגיע במזרק של חומצה פוספורית, ה-pH הוא pH גבוה, 2.7, 2.8, 2.6, אבל הוא, אם דיברנו על 0.4 וכאן מדובר על 2.8, החומצה פה, או המונומר החומצי הזה, הוא פי 100 פחות חומצי מחומצה פוספורית, והמולקולה הנפוצה ביותר זה המונומר החומצי שנקרא MDP10, אתם רואים פה את השם המלא למעלה, MDP10, ובעצם כאשר הבונדינג הזה מגיע במצב ה-uncure שלו, הנוזל, ואתם מניחים אותו על גבי השן, המולקולה, המונומר, היא בעצם בעלת תכונות חומציות, וכאשר אתם מבצעים את הפעולה בצורה נכונה, המולקולה החומצית הזאת עושה בדנטין את הדבר הבא. וזה מיקרוסקופיה אלקטרונית של דנטין שעבר טיפול עם MDP. אני אקריא לכם במרכאות, אקריא לכם את המיקרוסקופיה האלקטרונית. זוהי השכבה ההיברידית, שכבת הבונדינג. אלה חדירות שהבונדינג חדר לתוך הטיובולים של הדנטין, ה-resin tags. אז אתם רואים שכמו שראינו בדור 4, יש פה חדירה לתוך הטיובולים של הדנטין. חדירה פחות עמוקה אבל קיימת. והשינוי הגדול ביותר זו העובדה שאנחנו, בגלל שהחומצה היא פחות חזקה, אחד, אנחנו לא מסלקים את שכבת המרח באופן מלא, אנחנו לא מסלקים את ההידרוקסי אפטית בצורה מאוד מאוד נרחבת במפתחים של הטיובולים של ND, אנחנו כן חושפים את צבעי הקולגן, ובעצם אנחנו מייצרים שכבה היברידית אחרת מבחינת המהות שלה. במהות שלה היא מכילה, ראשית, חלק מהסמיר לייר, שתיים, הידרוקסי אפטית, שלוש, קולגן. טכנית איך עושים את זה, וזה חשוב מאוד. אני אפעיל עוד פעם את הסרט, אני אחזור רגע שקופית לאחור, ותסתכלו על הסרט כאן, הקטן שנמצא בפינה. הלוגיקה כאן זה כדי שה-MDP הזה יעשה את הפעילות שלו, המונומר החומצי, אתם צריכים לעשות פעולה אקטיבית, אתם לא מניחים וממתינים חצי דקה, אתם לוקחים מיקרו ברש או איזשהו דליברי סיסטם אחר, כמו פה יש איזשהו טיפ מתכתי, ואתם עושים סקראבינג, אתם עושים פעולה אקטיבית על גבי האמייל והדנטין למשך 30 שניות, ואז נוצרת בעצם הריאקציה הכימית. המונומר החומצי עושה את השינוי בשכבת המרח, חושף קצת צבעי קולגן, אבל לא מסלק את השכבה באופן מלא. לאחר הסקראבינג אתם לוקחים את המזרק שלוש פעולות ומנדפים את העודפים לשכבה ככל הניתן דקה, ואז מפלמרים את זה באור, ובעצם נוצרת השכבה ההיברידית, המונומרים הופכים לפולימרים, ובעצם יצרתם את האדזיה, אוקיי? אז אני מסכם. ואתם רואים פה את השקופית, כתוב anterior ו-posterior totally the same. זאת אומרת, בין אם אתם עושים שחזור קדמי ואחורי, אותו דבר. כאשר יש אמייל בכל חומרי הקישור, על כל הדורות של כל הצרנים, צורבים בחומצה פוספורית 37%, 30 שניות שטיפה ואיבוס, choky appearance. זה אחד. שלב שני, טיפול בדנטין. self-etching bonding material, scrubbing ל-30 שניות, אקטיבי, נידוף ל-20-30 שניות לשכבה דקה ככל הניתן, ופילמור. ובזה נגמר התהליך, אוקיי? לכל השיניים, בכל האזורים, בין אם זה חלל רדוד או חלל עמוק, זה התהליך. עכשיו תראו. ואלה הצילומים חלקיים של חלק מהבונדינגים האוניברסליים, דו המתקדם ביותר של חומרי הקישור, ה-self-etching, ויש הרבה חברות מצוינות שמייצרות, הן לא כולם בעלי אותם תכונות, ואני אציג חלק מהתכונות עוד מעט. היום בסקרים שאנחנו עושים, אנחנו יודעים שכבר כמעט 50%, 43% ברופאי השיניים בעולם, משתמשים בחומרים האלה. לא כולם משתמשים נכון, אבל משתמשים בחומרי הקישור שהם self-etching אוניברסליים. למה הם נקראים אוניברסליים? אני אדבר על זה בחלק השני של ההרצאה. עכשיו,
מכיוון שאנחנו היום בהרצאה של 3M, אני מוצא בהחלט מקום להציג את החומר החדש שיצא, עשינו לו השקה לפני מספר חודשים. זה חומר הקישור המודרני של חברת 3M, הוא החליף את החומר קישור האוניברסלי הקודם שהשקנו אותו לפני 9 שנים, יש לו תכונות משופרות שמיד אציג חלק מהם, הוא נקרא סקוטשבוד יוניברסל פלוס, פלוס כי יש לו תכונות חדשות, ובעצם יש פה הרבה תכונות טובות, אני לא אעבור על כולם, אני אציין חלק קטן מהם כדי שתבינו שיש הרבה חומרי קישור אוניברסליים, אבל לא כולם בעלי אותם תכונות פיזיקליות ומכניות מושלמות כמו החומר הזה. אז ראשית, כמה דברים. דבר ראשון שטוב לקלינאים להבין, כל החומרים האלה מהדור החדש מכילים אחוזים מסוימים של מים בתוך המרקם הכימי שלהם. המשמעות לנו כקלינאים, שיש סלחנות מסוימת לחומר הזה, גם אם אתם עובדים בסביבה שהיא לא קונטמינציה, לא מזוהמת, אבל היא קצת לחה. כי בתוך הבונדינג עצמו, או בתוך האדיזיב עצמו, יש כ-10-15% מים. MDP, זאת מולקולת הקסם, היום בכל בונדינג מודרני, מהסלף אצ'ינג, אתם חייבים לבדוק שהבונדינג שלכם מכיל MDP, אם הוא לא מכיל MDP, התכונות שלו הרבה הרבה פחות טובות. וכמובן, דיברנו על ה-pH שלו, ה-pH שלו צריך להיות מתון, רחוק מאוד מ-0.4 של חומצה פוספורית, המונומרים החומציים, ה-pH שלהם בסביבות 2.7, זה נקרא mild, כן? אוקיי? על העמידות ליובש דיברתי כבר, אז אני אדלג לשקופית הבאה. ואני רוצה להדגיש עוד נושא, קודם דיברתי על הפעולה הראשונה של הסקראבינג, בבונדינג החדש הזה חברת 3M שתלה מולקולה של צבע, ואתם רואים שאני עושה כאן נידוף של החומר אחרי שעשיתי סקראבינג, והצבעבות של המולקולה הזאת היא מאוד קריטית לי כקלינאי, אני עושה את הפעולה של המזרק 3 פעולות עד שהצבע הצהוב נעלם, ועד שהניידות הזאת של החומר איננה עוד, וזה מאוד מאוד חשוב, כדי שתדעו מתי הגעתם לשכבה מאוד מאוד דקה ואחידה של בונדינג, כי הבונדינג צריך להיות בשכבה סופר דקה. תיאורטית, אם היינו יכולים לשלוט בזה, 5-10 מיקרון. למה? כי הבונדינג לא מכיל פילר, והוא צריך להיות בעל אובי מינימלי. למה הוא צריך להיות? כדי שהוא יוכל להיכנס לתוך הטיובולים של הדנטין ובין הפריזמות של האמאי. אוקיי? ולכן, הפוטו אינישיאטור, המולקולה הצבעבה הזאת בתוך המולקולה, בתוך המרקם של הבונדינג היא מאוד משמעותית לנו כקלינאים בזמן התהליך של נידוף העודפים של, חומר הקישור. אבל אולי הדבר הכי חשוב, ופה נבדלות ביניהם חברות דנטליות שונות, חברות מתקדמות טכנולוגית וחברות פחות מתקדמות, בזמן שאנחנו מפלמרים את השכבה הזאת, אנחנו רוצים שכמה שיותר מונומרים יהפכו לפולימר, משתי טעמים, אחד, מונומר זה חומר רך, מין עיסה בוצתית כזאת, ופולימר זה חומר קשיח, זאת אומרת אנחנו רוצים שיהיה לנו כמה שיותר חומר קשיח. והדבר השני, ככל שאנחנו יותר מפולמרים, יותר high degree of conversion, התכונות החומציות שיש למונומר הזה הולכות ומתבטלות. זאת אומרת, אנחנו רוצים למצוא self-adhesive bonding material, יוניברסלי, כאשר בזמן ההתפלמרות שלנו, בזמן קצר, 20-30 שניות שאנחנו מפלמרים, עם מנורה טובה, יגיע האחוז של המונומר שהפך לפולימר לאחוז גבוה ככל הניתן. ובחומר החדש של 3M אנחנו מגיעים לכמעט 92% degree of conversion, זה אומר שכמעט כל המונומר הפך לפולימר, ואנחנו יודעים מדורות קודמים שסדרי הגודל של הקונברשן היו בסביבות 60-75%. זאת אומרת, יש פה שדרוג משמעותי מאוד בגלל הכימיה החדשה, והתכונות שאנחנו מקבלים מהבונדינג ב-day one הן משופרות לאין ארוך ממה שהיה בעבר. ובעצם כל החוכמה של
הבונדינגים, הסלף-אצ'ינג, היוניברסליים, זה השינוי שחל בדנטין, ואתם רואים פה מיקרוסקופיה אלקטרונית עם הגפס האלה שנוצרים בדנטין כתוצאה מהדגרדציה, וככל שיש פחות גפס, הבונדינג טוב יותר לאורך זמן, והנפילה הזאת היא העצומה של ה-60% שהייתה בחומרי הקישור הרביעי, בעצם קטנה פה בצורה דרמטית. והיום, כאשר אנחנו באים ומחפשים גולד סטנדרט חדש, הגולד סטנדרט של דור רביעי של חומרי הקישור של הטוטל אץ', אץ' אנד רינס, פריימר ובונדינג כבר פחות רלוונטי, במיוחד כאשר אנחנו מדברים על הדזה שמכילה גם דנטין. היום כאשר אנחנו מחפשים חומר שאנחנו רוצים לעשות לו אדזיה לאמייל ולדנטין, הגולד סטנדרט החדש, לא כל כך חדש, אבל נעשה ככה איזשהו אישור קו בעניין הזה, זה גולד סטנדרט של בונדינג בעל PH לא חומצי, מיילד 2.5, 2.7, 3, סקראבינג, נידוף, פילמור, וה-MDP, המולקולה הפעילה, עוברת high degree of conversion, מידת המרה גדולה. זה גולד סטנדרט שאתם צריכים לחפש, שאתם קונים מאיזשהו יצרן, אתם צריכים לחפש שהוא בעל PH גבוה, יחסית, שהוא מכיל MDP, ושהוא עובר דרגת קונברציה גדולה ממונומר לפולימר. זה הכל, זה לא משנה מה יצרנו X או Y או Z, אבל זה מה שאתם צריכים לבדוק בקומפוזיט, בבונדינג החדש שאתם קונים. ובעצם, כדי שנסגור את המעגל הזה ותבינו כימית מה קורה, הבונדינג הזה נקשר אחד לסיבי הקולגן, כמו בדור 4, דור 5, אבל בגלל שאישרנו הידרוקסי אפטית, שלא סילקנו אותו באופן מלא, ואישרנו גם חומר אנאורגני בתוך הסמיר לייר, נוצר גם קשר כימי אמיתי בין הבונדינג לבין ההידרוקסי אפטית. וזה הגיים צ'יינג'ר, זה מה ששינה את הנוסחה, אוקיי? ולכן אני רוצה כאן במאמר מוסגר להגיד משהו שיצרנים אומרים, כל היצרנים, כולל טריאם, ואני רוצה להניע אתכם מלהטמיע באופן טוטלי את מה שהיצרנים אומרים ולמסור לכם את הידע שלנו כקלינאים. היצרנים של כל ה-Universal Bonding אומרים שאתם יכולים לעבוד באחד מבין הפורמטים הבאים. פורמט אחד שנקרא Self-Edge, דהיינו אתם לא עושים בכלל Selective Enamel Edge, ומשתמשים רק במונומר החומצי שיש ב-MDP, ואז אתם צורבים את האמייל ואת הדנטין ב-PH 2.7. למה זה לא טוב בעיניי? זה טוב לדנטין, אבל זה לא טוב לאמייל. האמייל PH 2.7 לא מספיק, ואז המיקרו-רוטנציות שנוצרות באמייל הן לא טובות, ואז הקישור לאמייל לקוי. מהצד השני של המגרש, היצרנים אומרים שאתם יכולים לעשות total edge, לצרוב גם את האמייל וגם את הדנטין בחומצה חזקה. למה זה לא טוב? הסברתי את זה עד עכשיו, חצי שעה, אין מה לחזור על זה. זה מסלק לגמרי את שכבת המרח, קישור רק דרך קולגן, אין הידרוקסי אפטית, ואז יש דגרדציה. ולכן, המרשם המנצח, מאוד מאוד פשוט, Selective Enamel Etch, חומצה פוספורית חזקה, ודנטין מטופל עם המונומר החומצי, PH 2.7. אוקיי, אז זה מה שאני ממליץ לכם מאוד מאוד לאמץ ולעשות מכאן, גם בשחזורים ישירים וגם בשחזורים בלתי ישירים, אוקיי? אותו דבר, אתם רואים פה שאני עושה אדזיה ל-onlay באזור אחורי, אותו דבר בדיוק, Selective Enamel Edge, שטיפה, יבוש, PH 0.4, ואז Dentin Self-Etching עם ה-MDP 2.7, וכמובן שאתם עושים את השימוש ב-MDP, אתם שמים את זה גם על האמייל, כמובן, שהשאלה הזאת תהיה ברורה וסגורה. אני בעצם סיימתי את הפרק המקדים של שחזורים ישירים, קדמיים ואחוריים, ואני רוצה לעבור במהירות ל-indirect concept, כי כאן יש קצת יותר פרטים לנתח אותם, אבל אני רוצה שתשימו רגע בצד ותזכרו, כרגע דיברנו על שני שלבים בלבד לטיפול באמייל ובדנטין. Selective Enamel Edge, ואמייל ודנטין, MDP, PH 2.7, אוקיי? זה אתם זוכרים.
כאשר אנחנו באים לדבר על שחזורים בלתי ישירים, אנחנו צריכים לדבר על שלושה פרמטרים או שלושה קומפוננטים שירכיבו את הנוסחה הזאת של שחזורים בלתי ישירים. אחד, מה אנחנו עושים בשן? שתיים, מה אנחנו עושים בחומרי השחזור השונים? ושלוש, דבר על הצמנטים שבעצם מחברים בין השן לבין החומר הקרמי. היום אני אדבר רק על חרסינות, קומפוזיט, אינדיירקט, אני עושה היום מעט מאוד, ולכן אני מדבר בעיקר על מה שאני עושה. ואנחנו נצטרך פה לדבר על מה שלא דיברנו עד עכשיו בכלל, על צמנטים דנטליים, וגם פה אני אנסה לעשות לכם סדר בעניין. עכשיו, כדי שאנחנו נבין את התהליכים, אז אני מתחיל דווקא מהצמנט, שזה החוליה המקשרת בין השן לבין החומר השחזור, והוא יגיע בסוף. אבל כל הטיפול מתחילתו עד סופו מושתת בעצם על פי העקרונות של בחירת הצמנט המתאים לפי המקרה. ועכשיו ננסה לעשות סדר בעניין הזה. יש צמנטים שונים, כאשר לצמנטים שונים יש תכונות אדזיביות שונות. יש צמנטים שהתכונות האדזיביות שלהם נמוכות מאוד, יש צמנטים שיש להם תכונות אדזיביות בינוניות, ויש צמנטים שהם בעלי תכונות אדזיביות מעולות, לשן ולשחזור. מישהו פה נגע באנוטיישן, זה לא טוב. רגע, אני אנסה להוריד את זה. נהדר, מי עשה לנו את הדבר הזה? קלאודיה, תוכלי לעזור לי שם בסילוק של האנוטיישן לזה? מישהו קשקש לנו על המסך? Okay. אני מקווה שקלאודיה תוכל לעזור לי בזה. האנשים, אל תשחקו לי במסכים, אל תקשקשו על המסך, כי כל ה-115 איש רואים את היצירות האומנות שלכם על השיניים שלי כאן. בואו נראה למה אני לא יכול להעיף את הדבר הזה, המעצבן, עוד שנייה אחת. זהו, סילקתי את זה, ואני חוזר למצגת, סליחה ברשותכם. טוב, הלאה. היינו פה. אז אני מדבר כרגע על צמנטים שהם בעלי תכונות אדזיביות נמוכות ביותר, ואני ממליץ להשתמש בהם. מה? רגע. אחרי שהיה לנו כאן קשקושים על המסך, אז יצאתי רגע מהמצגת, מחקתי אותם וחזרתי לשידור, אז אנא מכם, תשתדלו להקשיב ואת היצר של לקחת את הקרסר ולצייר על המסך, תשמרו להזדמנות אחרת, כי זה מפריע לי במהלך ההרצאה. אז אני חוזר לגרף הזה שעשיתי חלוקה, צמנטים בעלי תכונות אדזיביות נמוכות, בינוניות וגבוהות, ונתחיל בצמנטים בעלי תכונות אדזיביות נמוכות. כולם מכירים את זה. צינק פוספט צמנט 1879, 150 שנה. צינק פוליקרבוקסילט צמנט, גלס איונומר צמנט. אלה צמנטים שנמצאים בשירות רפואת שיניים הרבה מאוד שנים, אבל למה הם טובים? הם טובים כאשר ההכנה שלנו היא הכנה רטנטיבית, דהיינו הכנה לכתר, ואמרתי שאני לא אדבר הרבה על כתרים, וכאשר חומר השחזור שלנו הוא חומר שחזור חזק, גשר ממתכת, גשר PFM או זירקוניה, וכאשר בעצם יש לנו הכנה מיקרו-מכנית טובה של השן, הצמנט לא צריך להיות חזק,
כבעצם ההכנה שלנו היא כזאת שהיא אוחזת בשחזור, אבל זה המקרים הקלים והפחות מאתגרים, ואם יש מקרה כזה, אתם יכולים להשתמש בצינק פוספט צמנט, 1879, נפלא גם ל-2022. אוקיי? דוקטור יובל, סליחה להתראה, יש לנו את הפס האפור הזה למטה, יש איזה מסך אם תוכל להזיז אותו, למטה יש מלבן אפור. אני כבר עושה, עוד שנייה אחת. לא נראה, פשוט תיכנס אולי מקסימום לשואו עוד פעם. רגע. טוב, הנה, סילקנו גם אותו. אוקיי, אז במקרה הזה, וזה מה שחשוב לציין, כאשר אנחנו מדברים על מקרים שבהם ההכנה היא רטנטיבית, ואנחנו משתמשים בדבקים בעלי תכונות אדזיביות נמוכות, וזה דבר חשוב, אתם לא צריכים לעשות שום דבר מקדים בשן, ושום דבר מקדים בכתר, שאתם מדביקים. זה כאן. לוקחים את הצמנט, מערבבים, ונגמר הסיפור. על זה אני לא רוצה לדבר היום, מכיוון שזה קל, כן? הדרגה השנייה של צמנטים שנמצאים בשימוש 20 שנה בערך, הם מה שנקראים self-adhesive resin cement, self-adhesive שמתקשים בעצמם, resin, composite cement, והם מבחינת עוצמת האדזיה שלהם, היא בעלת האדזיה של הצמנט כצמנט בינונית, medium, אוקיי? הצמנט הקלאסי של חברת ריאם, ה-U200, זה הקליקר הצהוב הזה שאתם כולם מכירים, הם צמנטים מצוינים, אבל, ועוד פעם, האבל הוא המשמעותי כאן, גם הצמנטים האלה הם יותר חזקים מבחינת האדזיה שלהם לשן, אבל הם מתאימים רק לשיניים שההכנה בהם היא רטנטיבית, והחומר שחזור הוא חומר שחזור קרמי, אם זה קרמי חזק. גם בצמנטים האלה, כמו בצמנטים הראשונים, אין צורך בשום הכנה בשן ושום הכנה לשחזור. זאת אומרת, כמסר לקחת הביתה כטיפ, איך אתם יודעים לזהות אם הצמנט שלכם שייך לקבוצה הזאת של self-adhesive resin cement, ברגע שהיצרן אומר שאתם לא צריכים לעשות שום דבר מקדים בשן, שום דבר מקדים בחומר השחזור, אתם יודעים שאתם עם צמנטים שהם לא מספיק טובים למקרים שבהם כן צריך לעשות משהו משמעותי, אוקיי? למה הם יותר טובים נגיד מההרווארד צמנט? וזה קל מאוד להוכיח, והרבה מחקרים הוכיחו את זה. הדבקים האלה בכל זאת נותנים אדזיה יותר טובה לאמייל ובעיקר לדנטין. ואם אנחנו עושים עבודת השוואה בין הרווארד צמנט ל-U200 הקלאסי של חברת ריאם, אנחנו יודעים שהוא נקשר פי שתיים יותר חזק מאשר ההרווארד צמנט. זאת אומרת, אם אתם שואלים אותי כקלינאי מתי להשתמש בהרווארד צמנט ומתי לעבור ל-U200, בהכנה, ראשית אתם צריכים לדעת שזה טוב רק להכנה שהיא רטנטיבית. אם יש לכם כתר, זה טוב. אם יש לכם כתר שעשוי מ-PFM או מזריקוניה, זה טוב. אבל נניח שההכנה היא קצת יותר קונברגנטית, והרטנציה קצת פחות טובה ואתם קצת חוששים שאולי הרווארד צמנט או משהו דומה פוליקרבוקסילת צמנט פחות יעילים, אז אתם יכולים לעבור ל-U200, אוקיי? אבל עוד הפעם, הדבקים האלה מתאימים רק ששני התנאים האלה מתקיימים, ההכנה שלכם היא רטנטיבית ויש לכם חומר קרמי חזק. אבל פה התמונה שאתם רואים לפניכם, אתם מבינים שזה סיפור אחר לגמרי. פה אני הולך לעשות אדזיה של שיקום פה מלא, כאשר אנחנו בעצם משחזרים שיניים קדמיות ושיניים אחוריות, על ידי שחזורים זעיר פולשנים, שמסויים מחומר קרמי שהוא חלש, וכל ההכנות גם של השיניים התוכנות,
גם של השיניים הקדם תוכנות וגם כל השיניים הקדמיות, הן מחנות לא רטנטיביות, ופה הם תיקחו את ההרווארד צמנט או את ה-U200 ותנסו להדביק את השחזורים שלכם, אתם תיקשלו כישלון קולוסלי, חרוט, כי הכל יעוף כאן, הכל יישבר, ואז יבואו כל מיני חכמים גדולים ויגידו, כן, עשינו מה שלמדנו בקורס, והכל קשל. כן, ברור שהכל קשל, כי עשיתם פה אדזיה לקויה. אז עכשיו אני רוצה לדבר בעיקר על ה-different story, כי אני אמרתי שאנחנו ניתן כאן את הדגש לרפואת שיניים זעיר פולשנית ולחומרים קרמיים מאוד מאוד דקים. וזה ידוע בספרות, ומי שלא מכיר את זה, זה יכול למצוא את זה בכל חיפוש בספרות. כאשר אנחנו מדברים על הכנה כמו הכנה הזאת ללמינט או למרילנד חד כנפי, או ללמינטס רגילים כמו שאתם רואים פה בשיקום טוטלי של כל הפה, או לאינלייס ואונלייס, סלף אדיזיב רזין צמנט, משפחת ה-U200 ודומה, ויש כאלה עשרות, אינם מספיקים ללונגג'ביטי של השחזורים. אוקיי? אני חוזר על זה. סלף אדיזיב רזין צמנט הוא צמנט מעולה כאשר יש לכם הכנה מיקרו-מכנית סבירה, רטנציה מיקרו-מכנית סבירה, סליחה, ומשתחזרים בחומר חזק יחסית, והצמנטים האלה אינם מתאימים, כאשר ההכנה שלכם היא לא רטנטיבית, וכאשר חומר השחזור הוא חרסינה חלשה יחסית, אוקיי? ואז בעצם כאשר אתם נמצאים במצב הזה שאתם עושים הכנה לא רטנטיבית, ואתם יודעים שאתם משחזרים עם נניח ליטיום דסיליקט, אימקס, אתם חייבים לחצות את הגבול הזה, ואתם חייבים לגשת למגרש של השחקנים האמיתיים, למגרש של פול אדיזיב רזין צמנטיישן, וללכת כאן לפסגת המגדל, ואתם צריכים להשתמש בכל הכלים האדיזיביים שאתם יכולים להשתמש בהם, כדי לשמור על חומר שן, להשתמש בחרסינות אסתטיות שהן חלשות יותר, ומהצד השני לקבל אדזיה מעולה, מצוינת, לא פחות טובה ממה שדיברנו קודם. ואז אתם צריכים להשתמש במה שאנחנו מכנים true or full adhesive cementation, ועכשיו נדבר עליו. והאדזיה האמיתית או מלאה, היא כמובן אדזיה שמחייבת יותר שלבים. זה די אינטואיטיבית, אתם מבינים את זה, אבל אני הולך תכף לפרוט את השלבים האלה, שלב אחרי שלב בשן ובחומרי השחזור, ונדבר על כל חומרי השחזור, ואתם תראו שזה אומנם טיפה יותר מורכב, אבל זה מורכב ברמה שכל קלינאי שצילם את המסך או רשם לעצמו נוטס, לא יתבלבל בפעם הבאה שהוא יעשה את זה, אם הוא יקפיד למה שאתם תשמעו ממני בדקות הקרובות. אוקיי? אז אני רוצה בעצם להקדים ולומר, כאשר אנחנו עושים אדזיה אמיתית, פול אדיז'ן, אנחנו חייבים מנדטורית לעשות טיפול מקדים בשן וטיפול מקדים לחומר הקרמי. אוקיי? אני חוזר על זה. לא ניתן לעשות הדבקה אדזיבית אמיתית כאשר אנחנו לא נדרשים לעשות שום דבר מקדים בשן ובחרסינה. אם אתם מקבלים צמנט כזה שאומר לכם לא צריך לעשות בשן כלום ולא צריך לעשות בחרסינה, אתם יודעים שאתם לא בהדבקה אדזיבית אמיתית. אוקיי? זה, אני מקווה שזה ברור וחתום. הלאה. הלוגיקה אומרת, כאשר אנחנו לוקחים הכנה לא רטנטיבית וחרסינה שיש בה את הכנף המתכת, הכנף החרסינה הדקיקה הזאת, ואנחנו עושים את הפעולות המקדימות הנכונות בצד של השן ובצד של החרסינה, ההדבקה אחר כך הופכת לדבר שעושה חיזוק דרמטי של התכונות הפיזיקליות גם של החרסינה וגם של השן. זאת אומרת, אם אתם עושים את זה נכון, אתם מקבלים מכלול סופר סופר יציב, ובעצם החומרים הקרמיים מחליפים את חומר השן המעט שיסרתם במקרה, ברוב המקרים ברמת האמיים, אוקיי? וזה מבטיח את הלונג'ביטי של השחזורים האלה. כל ההרצאה הזאת עוסקת בלונג'ביטי. אז עכשיו אני בעצם חייב לכם בצורה פשוטה את הפרוסיג'ר של מה עושים בשן, מה עושים בשחזור, ודבר גם קצת על הצמנטים השונים, אוקיי? וזה חייב להיות פשוט, כי אני הבטחתי לכם שזה יהיה פשוט. אז זה יהיה פשוט. אוקיי? נתחיל מהשן. בשן זה קל,
כי אתם היום כבר אחרי החלק הראשון של ההרצאה אמורים להכיר את הנוהל, אתם אמורים להיות במרכאות מומחים כבר לאדאזיה של סלף אדיזיב לצד של השן. מכיוון שהפרוסיג'ר לשן, בין אם עושים דיירקט או אינדיירקט, כבר דיברתי על זה קודם ורמזתי לכם, ואני אחזור על זה עכשיו עוד פעם אחת נוספת, הוא לגמרי, לגמרי זהה. וקודם דיברנו על שני שלבים, אז אתם מכירים כבר את השלבים האלה. אבל נחזור את זה למען הפרוטוקול. בפרוטוקול שלי הוא אומר שלכל דבר יש שני שלבים. אז בצד של השן יש שני שלבים. אחד, אם יש אמייל, סלקטיב אנמל אדג'. אם יש רק אמייל, אז טוטל אדג'. אם יש אמייל ודנטין, אתם נמנעים מלצרוב את הדנטין בחומצה פוספורית, אוקיי? ואחר כך אתם לוקחים את המונומר החומצי, ה-MDP, שנמצא בתוך הבונדינג, עושים סקראבינג לאמייל ולדנטין, מנטפים 30 שניות, מפלמרים, הפכתם את המונומר לפולימר, בקומפוזיט הזה, בסקוטש בונד יוניברסל פלוס, 92% קונברשן, ואז יצרתם קשר חזק ואמיץ לאמייל ולדנטין, והדגרדציה שלו לאורך השנים, מאוד מאוד נמוכה בגלל העובדה שאישרתם כאן חלק מהסמירלר ואישרתם חלק מההידרוקסי אפטית ויצרתם קשר מיקרומכני לטיבולים של הדיטין וקשר כימי להידרוקסי אפטית, אוקיי? אז זו הלוגיקה, אוקיי? בואו נרד. Selective enamel etching, אוקיי? אתם רואים שאני מניח כאן את החומצה הפוספורית, רק איפה שיש אמייל, אוקיי? 30 שניות, שטיפה, ויבוש, להימנע מצריבה של הדנטין, לא רוצים לסלק את שכבת המרח, אוקיי? ואז, את זה כבר ראיתם, שדיברנו על דיירקט, זאת אותה שקופית, אני פשוט הדקתי אותה גם למקום הזה, למה? כי זה אותו דבר, אותו נועה, סקראבינג, נידוף, משתמשים פה בתכונות האופטיות היפות של החומר, אתם רואים את הצהוב הזה, זה אומר ש... יש בונדינג, אחרי שננדף אותו הצהוב ייעלם, ואז הזרימה שלו תיעלם. ואתם רואים כאן את המרשם, אמרנו, אנחנו עושים מודיפיקציה לשכבת המרח, משאירים הידרוקסי אפטית, יוצרים קולגן, ואנחנו יוצרים קשר מיקרו-מכני לקולגן, וקשר כימי להידרוקסי אפטית. זו כל התורה, אוקיי? השתנה משהו? שום דבר. אתם יודעים שאתם עושים דיירקט ואינדיירקט, מבחינת השינוי, אותו דבר בדיוק? לכל חומרי הקישור של כל היצרנים שהם יוניברסל בונדינג. הלאה, שחזור. אנחנו מדברים בעצם היום בעולם המודרני על שתי קבוצות של חומרים קרמיים. חרסינות שנקראות etchable ceramic, חרסין etchable במילה etch, ניתנות לצריבה. והחומר המוכר ביותר נקרא ליתיום דסיליקט. יש בקבוצה הזאת עוד מספר חומרים קרמיים דומים מבחינת התכונות שלהם, ואני לא אכנס אליהם כי הנועל של הטיפול בהם הוא זהה. 99% מהעבודות שאתם תעשו במינימל אינבייזיב ללא רטנציה יהיה מליתיום דסיליקט. זה החומר היום שהוא כמעט כל היצרנים משתמשים, במקור קראו לו אימקס, של חברת איבוקלר, הפטנט שלהם חלף לפני מספר שנים, והיום לכל היצרנים הדנטליים יש אצ'אבול סרמיק. מה זה אצ'אבול סרמיק? זה חרסינו שניתן לצריבה ומיד נדבר על זה. אבל אמרנו, כדי שזה יהיה קל, גם פה two steps, שני שלבים בלבד, אוקיי? שלב ראשון, בדומה לו מאוד למה שעשינו לשן, החרסינה הזאת, כדי שהיא תיקשר כימית לשן, צריך לצרוב אותה, את הליתיום דסיליקט, אוקיי? צורבים אותה, לא בחומצה פוספורית, חומצה פוספורית מתאימה לחומר אורגני, מתאימה להידרוקסי אפטית, מתאימה לקולגן, אבל פה אנחנו רוצים לצרוב חומר קרמי, סיליקה. והצריבה מבוצעת בעזרת חומר שמיד אציג אותו, אבל מבחינת הלוגיקה, אנחנו רוצים בעצם לעשות מיקרו-רטנציות מכניות, דומה מאוד למה שאנחנו עושים באמייל ובדנטין, על ידי חומצה אחרת, לכל האזור שבו אמורה להיות
אדזיה לשן. זאת אומרת, אנחנו צורבים מה שאמור להידבק לשן, ולא צורבים מה שלא צריך להידבק לשן. ובין אם אתם עושים למינט, או אונלי, או אנדוקראון, או מרילנד ברידג', או אונלי וניר, כל מה שאתם עושים, לכל ההתוויות השונות של החרסינה, אתם עושים בדיוק אותו דבר. אתם לוקחים חומצה הידרופלואורית, תצלמו את המסך, חומצה הידרופלואורית, בריכוז 5%, צורבים ל-30 שניות, שוטפים ומייבשים. אני חוזר על זה עוד פעם. בכל פעם שאתם משתמשים לאדזיה של חרסינה שניתנת לצריבה, etchable ceramic, lithium disilicate, לכל השימושים, ציפויי חרסינה, אינלייס, אונלייס, מרילנד ברידג', חומצה הידרופלואורית, 5%, 30 שניות שטיפה וייבוש. ואחרי שעשיתם את זה, נורא קל לראות שהצלחתם בעניין, כי המראה של החרסינה מאוד מאוד דומה למראה של האמייל, הצ'וקי אפירנס, תראו כאן את החרסינה בחלק הפנימי של הלמינט הזה, אתם רואים פה את הצ'וקי אפירנס. אז זה שלב אחד, עכשיו שלב שתיים. כדי שהחרסינה הזאת, שהיא חומר אנאורגני, תתחבר לדבק הרזיני שלנו, לבונדינג ולדבק הרזיני, שהם חומרים עם אורגני, מכילים ביס GMA, צריכים איזושהי מולקולה שיודעת להתקשר בזרוע אחת לחרסינה, ובזרוע השנייה לקומפוזיט. המולקולה הזאת קיימת בפועת שיניים הרבה מאוד שנים, היא נקראת סילאין. מולקולה עם שני כתבים, בקוטב אחד היא נקשרת לחרסינה, ובקוטב שני נקשרת לרזין. ואז מה שאנחנו עושים, צרבנו בחומצה הידרופלואורית 5%, שטפנו, קיבלנו את הצ'וקי אפירנס, אנחנו לוקחים את הבקבוקון הזה של הסילן, טובלים את המיקרו ברש, מניחים את זה על החרסינה, זה מיד מתפשט שזה יכול תרטבה נהדרת, ואתם רואים את המראה הרטוב שמתקבל החרסינה, שמים בצד לדקה, סטו, נגמר, לא צריכים לשטוף, לא ליבש, לא כלום. אם אני מסכם, שני שלבים לטיפול בחרסינה מסוג ליטיום דסיליקט, צריבה בחומצה הידרופלורית 30 שניות שטיפה ויפוש, סילן, דקה, שמים בצד. נגמר הסיפור, אוקיי? אם יש מישהו שאלות שיעלה אותם בצ'אט אחר כך. דוגמה, אתם רואים כאן את שני הצדדים, הצד של השן, עשינו כאן קודם סלקטיב אנמל אץ', ראיתם את התמונה, עשינו בונדינג, לקחנו את הליטיום דסיליקט, 30 שניות חומצה הידרופלואורית, סילן, ואז השתמשנו בדבק רזיני שעליו נדבר עוד דקה, מניחים לכמה שניות, מפלמרים פלמור קצר, מפלמרים עד הסוף, ושמרנו על השן עם חומר קרמי שעובר עד איזה הנדרת לשן, וזה יחזיק שנים ארוכות. סיימנו את ליטום דסיליקה, זירקוניה. זירקוניה היא חומר מצוין, אבל יש לקחת כבר בנקודת הזמן הזאת את ההבנה בזירקוניה, היא חרסינה, היא בעצם לא ממש חרסינה, אבל נקרא לה לרגע חרסינה, שלא ניתנת לצריבה, מה שנקרא non-etchable ceramic, חרסינה שלא ניתנת לצריבה. בתכלס, בפועל, זירקוניה היא לא חרסינה. היא תחמוצת מתכתית. אם אתם מסתכלים בטבלה המחזורית, זירקוניה נשבת באזור של המתכות, אוקיי? ולכן התכונות שלה, מעבר לזה שהצבע שלה הוא צבע לבן, אבל התכונות הכימיות שלה הן מאוד מאוד דומות למתכת, ולכן אפשר לעשות אנלוגיה מאוד מאוד מדויקת בין זירקוניה והטיפול המקדים לזירקוניה, לבין הטיפול המקדים למתכת. זה גם עושה לכם את החיים קלים. אבל גם פה, עוד פעם, אתם נשארים בקונספט של שני שלבים, two steps concept. שלב מספר אחד, sun blasting. ככה נזכיר לכם לשכחות לכל רופאי השיניים שעושים רק white aesthetics, שלא משתמשים במתכות יותר, אבל בעידן שהשתמשתם במתכות וקיבלתם את המתכת מהמעבדה, הטכנאי, לפני שהוא שלח לכם את העבודה, לקח את המתכת ובחלק הפנימי שלה עשה sun blasting, לקח חלקיקים של אלומיניום אוקסיד, כמו שאתם רואים פה, בגודל 50 מיקרון, והטיז על ה-inner surface של המתכת. למה? כדי שיהיה שטח הדבקה יותר גדול, עוד פעם, אותם עקרונות מכניים. כאשר אתם משתמשים בזירקוניה, אותו הלוגיקה. אם אין לכם סאן בלאסטינג, מכשיר כזה רצוי מאוד שיהיה לכם במרפאה, אבל אם אין לכם, אז אתם מבקשים מהטכנאי שיעשה סאן בלאסטינג
עם חלקיקי אלומיניום אוקסיד בגודל 50 מיקרון, לא 100 מיקרון, לא 200 מיקרון, הם גדולים מדי ואגרסיביים מדי, וזה מכשיר שמטיז אותם בלחץ של אוויר, וזה עושה קצת ניקוי, וככה בזרקון איזה, בזהירות מין מיקרו רטנציות עדינות, להיות מאוד זהירים, אחד, לא לעשות להרבה זמן, ולא להשתמש בחלקיקים גדולים, כי אם עושים את זה להרבה זמן בחלקיקים גדולים, אתם עלולים לפגוע בתכונות הפיזיקליות של, של הזרקוניה. אז תחנה מספר אחד לזרקוניה, סאנבלסטינג, כמובן אחר כך שוטפים את זה ומייבשים, כי אנחנו לא רוצים את החלקיקים האלה שישארו על פני השטח של הזרקוניה. והתחנה השנייה, משתמשים בכל מה שנקרא מטל או זרקוניה פריימר, זה חומר שבעצם מאפשר לנו אחר כך בעקבות הניקוי הזה בעצם להתקשר אל הדבק הרזיני, אוקיי? אז יש כאן זירקוניה פריים או אלוי שזה מתכת פריימר. בתכלס אתם יכולים להשתמש בכל אחד מהחומרים האלה של כל אחד מהיצרנים, כי הם מכילים את אותה לוגיקה של כימיה, ובעצם הפריימר הזה יוצר קשר קובלנטי, קשר כימי, בין הזירקוניה בצד אחד לדבק הרזיני בצד השני, אוקיי? אז אני מסכם את הזירקוניה והליטיום דה סיליקט, כדי שנשים בצד רגע את החרסינות, שני שלבים לכל אחד, ליטיום דה סיליקט, אצ'אבול סרמיק, חרסינה שניתנת לצריבת אמת, חרצינה על בסיס סיליקה, חומצה הידרופלורית 5%, 30 שניות שטיפה ואיפוש, מסתכלים צ'וקי אפירנס, ברגע שיש צ'וקי אפירנס, אתם יודעים שהצריבה הייתה בסדר, לוקחים את הסילין, שזה מולקולה דו-קוטבית שנקשרת מצד אחד לסיליקה ומצד שני לדבק הרזיני, מניחים, ממתינים דקה ונגמר התהליך. זה ליטיום דסיליקט. Non-etchable ceramic, זירקוניה, סאנבלסטינג בחלק הפנימי, אלומיניום אוקסיד בגודל 50 מיקרון, מכשיר שעובד בלחץ אוויר 2-3 ברס, 10-15 שניות, לא יותר מדי, לא חלקיקים גדולים, שטיפה וייבוש, מטל או זירקוניה פריימר, מניחים, לא שוטפים, לא מייבשים, נגמר הסיפור. אוקיי? אני מקווה שלכולם זה ברור. התחנה האחרונה, צמנטים. צמנטים, נעשה את זה מאוד מאוד פשוט וקל, כי זה קל ופשוט, למרות שהרבה פעמים מנסים לסבך את התמונה, ואני אנסה לפשט אותה. בצמנטים יש קודם כל החלטה, האם הצמנט שלנו יהיה light cure או dual cure, light cure. Light cure זה צמנט שמתאים לעבודות, שהן עבודות שהאור יכול לעבור דרכם. אתם רואים פה, אני מחזיק עם מכחול שני laminates לפני הדבקה שלהם, אתם רואים שהלאמינטס מאוד מאוד דקים, 0.4, 0.5, 0.7 מילימטר. והם גם עשויים מליטיום דסיליקט שהוא חומר טרנסלוסנטי בניקוד לזרקוניה שיחסית התאומה. וכאשר אני בא לעשות הדבקה של הלאמינטס האלה, אחד, אני יודע שהם דקים, שתיים, אני יודע שהם טרנסלוסנטים, מאפשרים לאור לחדור, אתם רואים פה את האור חודר ואתם רואים את המכחול מאחור, ופה אני יכול להשתמש בדבק שהוא light cure, שהוא מתקשר רק בזכות האור שאתם מייצרים במכשיר הקשייה. המולקולה הקלאסית הזאת של הקומפור קינון, רגישה לאור, בתחום האור הכחול, 420 עד 490 ננומטר, וברגע שהבאתם את מכשיר הקשייה, מתחיל הפלמור, נוצר הפולימר מהמונומרים, degree of conversion, והחומר מתפלמר, אוקיי? אבל פעמים רבות, השחזור הוא הווה יחסית, אונלי, אינלי, קטר, או שהוא עשוי מחומר שהוא פחות טרנסלוסנטי, ליטיום דסיליקה יחסית טרנסלוסנטי, זירקוניה יחסית אטומה. וכאשר אנחנו חוששים שהאור לא יכול לעבור דרך היצירה ולפלמר, אנחנו בבעיה, כי אם הצמנט לא יתפלמר, אז השחזור ייקשל ויפול. ולכן אנחנו נדרשים לצמנטים שיש להם מנגנון התקשות כפול, אחד, כימי, דהיינו שלא קשור לאור, ברגע שהרבבתם את הצמנט מתחיל להתפלמר, ושתיים, אולי גם רגיש לאור בתחום האור הכחול. למה? כי השילוב, הקומבינציה, נותנת יותר פלמור, high degree of conversion, ולכן זה נקרא dual cure. Dual זה שתיים, chemical ו-light cure. החיסרון של הצמנטים האלה, שהם dual cure, לפחות הצמנטים של פעם, תכף אני אציג לכם צמנט חדש,
שבעמידות, בעמידה, סליחה, של השחזורים האלה לאורך זמן בפה, העובדה החומר שגורם להתקשות בשיטה הכימית, הוא נקרא אמינים שלישוניים, והחומר הזה, אמינים שלישוניים, לאורך שעות ארוכה בפה, נוטה לעבור אוקסידציה עם הזמן, ונוטה לשנות את הצבע שלו. עכשיו, איפה זה משמעותי? אם אתם מדביקים נניח למינט שהוא דק מאוד, מליטיום דסיליקט, והשתמשתם בדבק שהוא דואל קיור מהדור הישן של הדבקים האלה, ואחרי שנה, שנתיים, פתאום קיבלתם מין מראה פרפר לשחזור, אז אתם יודעים שיש פה איזושהי בעיה שעלולה אפילו להביא לצורך בהחלפתו. וזה נובע מהדבקים הישנים שהם היו DC דואל קיור, שנטו לשנות את הצבע שלהם לאורך זמן לאחר שימוש ארוך בפה. ובעצם מה שאנחנו למדים מכך, שאנחנו צריכים לעתים להשתמש בדבקים שהם DC ולפעמים LC, כאשר אנחנו מדביקים עבודות שונות, בעלות אובי שונה, באזורים שונים של הפה, ושהם עשויים מחומרים שונים. וזה מצריך אותנו לקנות יותר חומרים, ולהכיר יותר פרוסיזיום של עבודה, ואנחנו הבטחנו היום שאנחנו נעשה לכם את החיים קלים, אז אני אעשה לכם את החיים קלים, ואני אנסה פה להגשים את החלומות שלכם, וכל אחד פה רשם על העץ הזה, מה החלום שלו בצמנט, האידיאלי שהוא רוצה, אז אני יעלה פה חלק מהחלומות שלי שהיו, ואני רוצה להגשים לכם אותם, ואולי הדבר העיקרי זה שהם יהיו קלים לשימוש, מעבר לזה שהם יתקשרו לחרסינה ולזירקוניה, ושהם יתאימו להרבה הרבה ספקטרים של הדבקה. פשטות, עוד פעם פשטות. וכאן נכנס הנדבך האחרון, ועוד הפעם מוצר שטריה משיקה, או השקנו לפני מספר חודשים בארץ, זה הצמנט החדש, שהוא נקרא רילי איקס יוניברסל, והיתרון הגדול שלו זה שהוא מלטי אופשנל אדיזיב רזין, ותכף אני אפרט טיפה יותר. ומבחינתכם כקלינאים, זה אומר כך, אתם לא צריכים לקנות את ה-U200 להדבקה של זירקוניה, ואת הצמנט ה-DC או ה-LC של חברה אחרת או של חברת טריאם שאתם מדביקים למינט, אתם יכולים באותו צמנט לעשות או פרוטוקול של self-adhesive resin cement, שזה פרוטוקול קל, כאשר הכנה היא רטנטיבית, אתם לא צריכים לעשות pre-treatment לשן ולחרסינה, או כאשר זה נדרש, אתם יכולים באותו צמנט, בטכניקה מעט שונה של מיד אפרט, לעשות הדבקה אדיזיבית מלאה. זאת אומרת, יש לכם את שתי הצלחות האלה, שאתם צריכים את הצלחת הזאת, אתם נוהגים בשיטה X, ושאתם צריכים לעשות פולי אדיזיב, אתם נוהגים בשיטה טיפונת שונה, אבל עם אותו צמנט. עכשיו אני אפרט בקצרה. כאשר אתם רוצים לעשות הדבקה קלאסית, כמו ה-U200, כשאתם מדביקים כתר PFM או כתר זירקוניה, בשן שהיא רטנטיבית, בשן שישית, רביעית, שלישית, לא משנה, אתם לוקחים רק את הצמנט, מורחים אותו על שוליים של הכתר, לא עושים שום טיפול מקדים לשן, לא עושים שום טיפול מקדים לחרסינה, והדבקתם את השחזור. קל, הכי קל בעולם. One material, one step, אוקיי? אבל, וכמובן, יש לזה גיבוי בספרות, לא ייכנס לזה כרגע, דנטל אדוויזור מראה שהשיטה הזאת עובדת נהדר, והדבק הזה נותן קישור מצוין גם לשן וגם לחרסינה, לחרסינות שונות וכו'. אבל כאשר אנחנו, ועוד פעם, הבייבי שלי זה השחזורים הזעיר פולשניים, והחרסינות המורכבות, וכאשר אני רוצה לקחת את אותה מערכת ולהפוך אותה מסלף אדיזיב רזין צמנט לצמנט fully adhesive או full או true adhesive, אני מוסיף לו רכיב נוסף ואני מייצר בעצם מערכת הדבקה משוכללת יותר ששייכת להיי לבל של האדהזיה בין הצמנטים לשן. ולזוג הזה המנצח אנחנו לוקחים, יש לנו שני פרטנרים, פרטנר אחד זה הדבק שדיברתי עליו הרגע, והשני זה הבונדינג שדיברנו עליו בתחילת ההרצאה. אז מה בעצם אנחנו עושים? אנחנו משלבים בין שניהם. בבונדינג, בסקוטש בונד יוניברסל פלוס,
יש יכולת נהדרת של הדבקה לזירקוניה, דיברנו, המולקולה של ה-MDP, אבל יש עוד דבר שאתם אולי מכירים ואולי פחות מכירים, הכניסו לתוך הדבק הזה, או לתוך הבונדינג הזה, סילין, אותה מולקולה שאמרנו שצריך להניח אותה על ה-Etchable Ceramic, על ה-Litium de Silicon. ובעצם, ברגע שיש לנו את שני הקומפוננטים האלה בתוך הבונדינג, אז אנחנו יודעים שהבונדינג הזה יודע להיקשר לשן, כי על זה דיברנו כל המחצית הראשונה, או כמעט כל ההרצאה, והוא יודע להתקשר לזירקוניה דרך ה-MDP, והוא יודע להתקשר לחרסינה, שהיא Etchable Ceramic, דרך הסילן שנמצא בתוך הבונדינג הזה. זאת אומרת, בתוך הבונדינג הזה, ברגע שאנחנו מניחים אותו על השן ועל השחזור, יצרנו את המדיה של הדבקה אדזיבית מלאה, כי אמרנו הדבקה אדזיבית מלאה מחייבת pre-treatment, טיפול מקדים גם לשן וגם לחרסינה. אז הטיפול לשן זה מהבונדינג, והטיפול לחרסינה, אם זה זירקון, זה על ידי ה-MDP, ואם זה ליתיום דסיליקט, זה על ידי הסילן שנמצא בפנים. אוקיי? הצמנט הזה מגיע בארבע גוונים, וזה חשוב כאשר אנחנו מדברים על שחזורים קדמיים, אבל מאוד מאוד חשוב. הצמנט הזה הוא DC, הוא Dual Cure. כך שהוא נותן לנו מענה גם לשחזורים קדמיים וגם לשחזורים אחרים. עכשיו, שחזורים קדמיים, אתם תגידו לי, לא, אמרת לנו קודם שברגע שמדובר ב-DC, המינים השלישוניים יכולים לעבור תהליכים של שינוי צבע לאורך זמן. כן, נכון. אבל זה צמנט מתקדם. בצמנט המתקדם הזה זרקו החוצה את כל האמינים השלישוניים, אלה שגרמו לשינוי הצבע, והכניסו כאן מערכת כימית אחרת שלא ייכנס אליה כרגע, אבל אין אמינים שלישוניים. זאת אומרת, הדבק הזה שהוא DC לא משנה את הצבע שלו בעמידה ארוכת שנים בחלל הפה. ואז באותו דבק אתם בעצם מתעסקים גם בזירקוניה שהיא אטומה יותר, בשחזור עבה יותר שהוא אחורי, וגם בליטיום דה סיליקט, שהוא נמצא באזור הקדמי, והוא שקוף יחסית, ואתם לא צריכים שתי מערכות שונות. ויש פה ספקטרום של ארבעה גוונים, שזה נותן מענה יפה למרבית המקרים, ועוד דבר מאוד מאוד חשוב לדבקים, שהם יהיו בעלי תכונות פלורסנטיות, דהיינו שהדבק לא מקלקל את האופטיקה היפה של החרסינה, שבמקורות אור שונים אין תופעה של מטמריזם, שהדבק הזה נראה טוב גם במועדון לילה שיש שם את התאורה הסגולה הזאת, והדבק הזה לא הופך את השן למין גוש לבן אטום, כמו שהרבה דבקים הופכים את המערכות האלה. יש פה עוד כל מיני דברים נחמדים, יש לו טיפ כזה קטן, לא עם הרבה ספירלות, כך שאין הרבה בזבוז, ולא צריכים לסגור אותו. ברגע שסיימתם את השימוש, אתם זורקים את הטיפ, ויש לו מערכת של איתום עצמי, ומבחינת התכונות הפיזיקליות שלו, תיאורטית, למרות שאני ממליץ כן לעשות את זה, אבל תיאורטית אתם יכולים רק לערבב את הדבק ולא להשתמש בלייט קיור, בסופו של תהליך הוא יגיע ל-I degree of conversion, דיברנו על זה קודם, התכונות הפיזיקליות המשופרות של החומרים החדשים, די דומה בין אם השתמשתם עם אור או לא השתמשתם עם אור, אני כמובן תמיד ממליץ להשתמש באור, זה מטיב את דרגת ההתפלמרות וגם מאיץ את התהליך, כי ככה ללא האור אתם צריכים לקחת בחשבון שיש לחומר הזה זמן עבודה של כ-4 דקות. למה חשוב שיהיה לו זמן עבודה ארוך יחסית? כי אם אתם מדביקים שחזור, שיהיה לכם מספיק זמן למקם אותו ולוודא שמקמתם כמו שצריך ולסלק אולי קצת עודפים, כך שחשוב מאוד שהכימיה לא תהיה מהירה מדי, כי אז מהירה מדי אתם יכולים לפספס. מצד שני, ברגע שאתם משתמשים באור, אחרי שמקמתם את זה כבר במקום, אז מתחילה ההמרה מהמצב המונומרי לפולימרי במהירות. ועכשיו אני רוצה לסכם את מה שאמרתי במילים, בשקופיות, כדי שנסגור את המעגל הזה ולהגיד למה זה יותר פשוט, כי בעצם בזירקוניה, אחרי שעשינו סאנבלסטינג, אתם לא צריכים להשתמש במטל פריימר או בזירקוניה פריימר, מכיוון שבבונדינג עצמו, יש את המולקולה של ה-MDP, זאת אומרת, סטם סאנבלסטינג, ואתם לוקחים את הבונדינג ומורחים אל ה-Inner Surface של הזירקוניה. אוקיי, אז זרקנו עוד חומר אחד שצריך לקנות, לא צריך לקנות אותו, את המטל פריימר או את הזירקוניה פריימר, ולא צריכים לזכור שצריך או לא לשים, פשוט לוקחים את הבונדינג ומורחים גם על השן וגם על הזירקוניה, ואותו כנל לגבי ליתיום דה סיליקט. בליתיום דה סיליקט אתם לא צריכים לקנות יותר את הסילן הנפרד הזה, אתם פשוט לוקחים את הבונדינג עצמו, ואמרנו שיש בתוכו סילן, ואתם מורחים
את הבונדינג גם על השן וגם על הליטיום דסיליקה. בוורסיה החדשה, בבונדינג החדש, הסילן נבדק כסילן ששורד לאורך הרבה שנים. היו דיווחים בעבר על, על, על ההידלדלות של המולקולה הזאת של הסילן לאורך שימוש. היום הבעיה הזאת היא כבר לא קיימת, ושעושים אייג'ינג, שעושים תהליך של הזדקנות של התהליך של האדאזיה, החומר שומר על התכונות הפיזיקליות האלה לאורך תקופה מאוד מאוד ארוכה. ואני חוזר לשקופית של תחילת ההרצאה, הלונג'ביטי, השרידות של השחזורים האלה היא קריטית, והיום יש לנו פולו-אפ של הרבה מאוד שנים כבר עם החומרים האלה, למרות שהם הושקו רק לאחרונה, ה-KOL, Key Opinion Leaders של החברות, מקבלים את החומרים האלה מספר שנים לפני שהם יוצאים לשוק, ובדקנו אותם, ואנחנו יודעים שהתוצאות הן תוצאות מצוינות לאורך זמן. וזה בעצם הפלואו צ'ארט המלא. אני אצרף פה עוד שתי נוטס, שתי הערות קטנות, למרות שהבטחתי שאני לא ניכנס לפרוסיג'ר המלאים, אז אמרנו סלקטיב אנמל אדג', בונדינג חומצי, אחר כך במקום לשים סילן, אין צורך בסילן, אז אני שם פה סילן, במקום סילן את הבונדינג על הליטיום דסיליקט, בוחר את הצמנט בגוון המתאים, מניח את השחזור ועושה שורט פולימריזיישן, מפלמר קצר ל-2-3 שניות, ואז עם סקלפל מספר 12 מסלק את העודפים. למה לא מפלמר עד הסוף? כי אחר כך קשה מאוד לסלק את העודפים. אחרי שפילמרתי אני מניח גליצרין על המפגש בין השן לבין השחזור, אתם מכירים את זה מהרצאות בעבר שדיברנו על זה, ומי שלא זוכר או לא שמע, השכבה החיצונית הזו של הצמנט לא מגיעה להתפלמרות, בגלל שהחמצן מעכב את מצב הפולימרי, וברגע שאנחנו עושים ספרטור ואנחנו מניחים גליצרין על הממשק בין השן לבין השחזור ומפלמרים דרך הגליצרין, אנחנו מגיעים ל-high degree of conversion, ובעצם תם התהליך. אוקיי, אז יצאנו מפה וסיימנו פה. אני רוצה לסיים בהצגה של מקרה קליני אחד. הבטחתי לכם, אין הרבה מקרים קליניים, אז יש אחד. למה אני מציג את המקרה הזה? כדי להסביר שני דברים. אחד, הידע שלכם בהכנה זעיר פולשנית יכול להביא אתכם לשמירה דרמטית על חומר שן, שמירה דרמטית על ויטליות השיניים, הימנעות טוטלית מהכנה תת-חניכית, הימנעות משימוש בחומרים לא אסתטיים כמו מתכות, ברגים וכולי, גם במקרים סופר קשים, זה דבר ראשון, ושתיים, אתם צריכים לשלוט לגמרי באדאזיה ולעשות אדאזיה כמו שצריך, כדי שהלונג'ביטי יאפשר לכם להרוויח וליהנות מהיופי של רפואת שיניים זעיר פולשנית, מהיופי של רפואת שיניים אסתטית. ואם אתם הייתם זקוקים לטיפולים כאלה בפה, אני בטוח שאתם הייתם רוצים לנקוט בשיטות שאתם שמעתם ממני היום, ולא הייתם רוצים להשתמש ברפואת השיניים של פעם. ולכן בחרתי מקרה, וזה תמיד נעים להגיד, שיש רופאים אחראים שעובדים במקומות שהם לא יכולים לעשות רפואת שיניים זעיר פולשנית, והם מספיק ישרים ויש להם אינטגריטי, והם זוכרים את שבועת היפוקרטס שנשבענו בה, והם אומרים, אם אנחנו לא יכולים לעשות, ובמקומות אחרים אפשר לעשות את זה בצורה יותר שמרנית, אז למה בעצם? אז תראו את המטופל הזה, אז שעשינו את המקרה הוא היה בן 69, ראיתי אותו אתמול או שלשום, הוא כבר בן 71, והוא בעצם הופנה על ידי הרופאה המטפלת באיזושהי מערכת, ובעצם שהוא בא, ואתם רואים את הצילום שלו, הוא אמר, אני רוצה שבסך הכל יהיה לי חיוך שיראו שיניים, אני רוצה לשפר את הפונקציה ואת הפונטיקה, ואתם יכולים כבר בתמונה הזאת להבין את הבעיה, הבעיה שהבחור הזה במשך ה-30, 40, 50 שנה האחרונות, דאג יפה יפה לשחיקת האמייל והדנטין, לאובדן גובה ורטיקלי, ובעצם השיניים שלו מאוד מאוד קצרות, מאוד מאוד לא אסתטיות, יש המון המון דנטין חשוף, אתם רואים שהוא איבד פה המון המון גובה ורטיקלי, ובבית הספר הקלאסי לשיקום הפה, יגידו כן, זה מקרה קלאסי לעשות לו הרמת גובה, והשבת גובה ורטיקלי על ידי הגשר או הגשרים הזמניים, וכאן נגזרת מהצורך הזה שצריך להשחיז את השן all around, אז בחלק גדול מהשיניים, כמו השיניים שאתם רואים פה, אז כמובן שההשחזה הזאת היא כדי ליצור פרול אפקט של 2 מילימטר,
ליצור חביקה רטנטיבית כדי שנוכל להדביק את הכתר, למקם את השוליים של הכתרים תת חניכית כשהכתרים לא ייראו, גם אם עושים כתרי קול חרסינה, אז זה אומר הקרבה מאוד מאוד גדולה של חומר שן, וגם ככה הוא הקריב כבר במהלך השנים את החומר שן, למה להקריב עוד? אני לא מבין את הלוגיקה, אבל נגיד, ואז הרבה פעמים גם צריך טיפולי שורש ברוב השיניים, כי ברגע שאתה בא להשחיס את השן הזאת, ברור שתגיע למוח השן, אוקיי? ויש פה הרבה שיניים שאין להם רטנציה ואין פרול, אז גם צריך, אז עושים טיפולי שורש אלקטיביים בכל השיניים, מרביצים יתדות בכל השיניים האחוריות כאלה ואחרות, ומשחיזים את הכלום שנותר לאיזושהי מערכת שיקומית של גשרים וכו'. וזה בדיוק מה שאנחנו לא רוצים להעניק למטופל הזה, וגם לא היינו רוצים שיעשו לנו בפה. אז מה שאנחנו עושים זה ההפך. איפה שהוא גרה, אנחנו עושים פעולה אדטיבית. אז כאן אתם רואים את כל המאמורות, כל הבורות העמוקים האלה שנוצרו כתוצאה מהברוקסיזם שלו. Okay? אז אנחנו לא משחיזים את השיניים האלה. ההפך, אני לוקח כאן מה שדיברנו, עושים, אם זה אמייל סלקטיב אנמל אצ'ינג, אם זה דנטין מונומר MDP, וקומפוזיט, ואנחנו עושים פעולה אדטיבית, אנחנו בעצם מוסיפים חומר במקומות שאיבדנו הרבה חומר, אוקיי? וזה אקט מקדים להכנה של השיניים. עכשיו, עיקר הלוגיקה כאן זה הכנה של השיניים. אנחנו מכינים את השיניים הקדמיות ללמינט, ציפוי החרסינה, ואת השיניים הפוסטריוריות למה שנקרא אונלי סווינירס. בעזרת האונלי אנחנו נשיב את הגובה שעבד, ובעזרת הווינירס אנחנו נשפר את האסתטיקה, אוקיי? והכל יהיה זעיר פולשני, נשמור אמייל כמה שנוכל, אוקיי? ואתם יכולים פה לראות את ההכנה של כל השיניים בלסת התחתונה. עכשיו, גם במקרים האלה לא תמיד צריך לטפל בשתי הלסתות. אנחנו טיפלנו בצורה טוטלית בכל השיניים בלסת התחתונה, ומשם עשינו את הרמת מנשך. ובלסת העליונה טיפלנו רק בארבע השיניים הסנטרליות, שהן היו מאוד שחוקות ולא אסתטיות, ואת תיקון הגובה עשינו בעזרת הטיפול בלסת התחתונה. היה לנו ירושה של כתר אחד בשן 37, והקונספט שאני מלמד ועושה אותו בפועל במרפא, איפה שאין כתר לא יהיה כתר, ואיפה שהיה כתר צריך לעשות רידו, אז אנחנו עושים פה רידו לשן הזאת. אבל אתם יכולים לראות את ההכנות. ראשית, ההכנות לא מערבות בכלל את המשטחים הלינגואליים, ומערבות באופן חלקי בלבד את המשטחים הפרוקסימליים, רק איפה שלא הייתה ברירה. ההכנות הן כולם סופרה ג'ינג'יבליות, ואתם רואים כאן שאני סורק את הפה למידות, אתם יכולים לראות את שן 37 שהיא מושחזת לכתר, ואתם מיד מבינים את העניין. היתד הזאת והמלגם והשינוי צבע והכוחות שיופעלו שם, ואם שן פה תגיע ל-VRF, לסדק, זה רק שן 37. כל השיניים האחרות כולן ויטליות. בכולם עשינו פעולות אדטיביות, הוספנו חומר לפני ההכנות, וההכנות הן זעיר פולשניות, הן סופרה ג'ינג'יבליות, הן בוקליות וקצת פרוקסימליות, כן? ופה בעצם נכנסת העבודה של המעבדה, בחרנו כאן לבצע שחזורים שהם מונוליטים מליטיום דסיליקה, דהיינו שחזור חזק, ליטיום דסיליקת מונוליטי, החוזק שלו בין 380 ל-480 מגה פסקל, חומר חזק, הוא עשוי one piece, רק מליטיום דסיליקת, אין כאן חרסינה פלספדית, גם ללמינייטס וגם לשיניים האחוריות, אנחנו משתמשים בשיטה של סטיינינג, אנחנו עושים צביעה, ותכף תוכלו לראות, כדי להטיב את הנראות האסתטית, היום יש אינגוטים של ליטיום דסיליקט שהם מעולים מבחינה אסתטית, אוקיי? ותשימו לב פה שאנחנו מתקרבים עם הסורק למשטחים הפנימיים, המשטחים הפנימיים לא ננגעו בכלל. זאת אומרת שמבחינת שמרנות היינו הכי שמרנים שאנחנו יכולים. ואתם יכולים פה לראות את השחזורים, כן? שבוצעו. הטכנאי, ואני רוצה להודות כמובן לחברי ושותפי לדרך מזה 25 שנה, אילן ברוש. אתם יכולים לראות כאן את הסריקה אחרי ההדבקה ואת העבודה. זה בעצם כל השיניים שאתם רואים כאן, הם כולן עשויות מליטיום דסיליקת מונוליטיות עם סטיינינג. כל ההכנות הן סופרה ג'ינג'יבלית, וזה צולם ביום ההדבקה. אתם מיד יכולים להבין כאן את היתרון העצום של המטופל בשמירת היגיינה. אמרנו בלסת העליונה, ביצענו רק ארבעה למינס, שתי סנטרליות ושתי לטרליות, אוקיי? ככה נראים השחזורים שלו ביום של ההדבקה. צילומים קליניים קצת, שימו לב לרקמות הרכות, וזה הדבר הכי חשוב בשחזורים האלה, כל השחזורים האלה הם סופרה ג'ינג'יבליים, הרקמות הרכות אוהבות אותם, וכמובן הנראות האסתטית היא מצוינת, ובעיקר היינו סופר שמרנים, השתמשנו בכל העקרונות שדיברנו, חל ברמת השן הבודדת,
זה לא משנה אם הדבקנו פה 14 שכבות, זה אותם עקרונות בדיוק. טיפול נכון ב-MI, טיפול נכון בדנטין, טיפול נכון בליטים דסיליקה, ותזכרו את השלבים, שני שלבים לכל דבר. אמייל, צריבה, חומצה פוספורית, שטיפה ויבוש, דנטין, מונומר חומצי 2.7, סקראבינג, נידוף ופלמור, ליטיום דסיליקט, חומצה הידרופלואורית, אם אתם משתמשים בבונדינג החדש, מורחים את הבונדינג במקום סילן, על הליטיום דסיליקט, צמנט שהוא DC מתאים, לא מכין למינים שלישונים, יישאר יציב בצבע, פלמור קצר, שורת פולימריזיישן 2-3 שניות, סילוק עודפים, פלמור עד הסוף וגליצרין, ובין אם עשיתם עבודה של שן אחת, עשיתם את העבודה של כל הפה, אותו דבר בדיוק. אוקיי? אלה העקרונות. אני סיימתי, אנחנו עכשיו, אני אצא מהמצגת, כדי ש... נוכל לפנות לשאלות בצ'אט. דוקטור וין, תודה רבה לך על המצגת המרתקת. וכמו שדוקטור וין ציין, אנחנו כרגע פתוחים לשאלות, יש לכם את הבוקס של הצ'אט, ותרגישו בנוח לשאול כאוות דעתכם. יש לנו כרגע... אני אתחיל לעבור על השאלות. מישהו שאל כאן, פיליפ קפלן, גלומה נססרי. האם צריך גלומה? תראו, גלומה, אני בטוח... שהרופאים הצעירים שנמצאים איתנו לא מכירים בכלל את החומר הזה. פעם, לפני הרבה מאוד שנים, זה היה חומר שהיינו עושים איתו איזשהו טיפול מקדים לפני אדזיה, בעיקר לדנטין. אין שום סיבה בעולם להשתמש בחומר הזה, חוץ מזה שהוא גם חשוד כחומר קרצינוגני, בגלל הגלוטרלדאיד שהוא מכיל, אין שום סיבה להשתמש בו. מישהו פה שואל, איפה השקיפויות? לא ברור לי מהשאלה הזאת, של מוטי קוטלר, אולי יכתוב. לדעתי זה קשור לסלייז, לא לשאלה. אוקיי. ואז שאלה דניאלה, האם יש צורך לבצע פרוצדורה כלשהי לדנטין בשחזורים ישרים, קלורקסידין, דנטין קונדישנר? אז אני אענה על השאלה הזאת, וזו שאלה חשובה. ואנחנו דיברנו פה בכל ההרצאה הזאת, מצד אחד על longevity ומצד שני על simplicity. בחומרי קישור שהם self-etchers, universal, ה-pH שלהם הוא 2.7. האנזימים הפרוטאוליטיים האלה שמפרקים את הקשר לקולגן, לא פעילים ב-pH גבוה כזה, הם פעילים ב-pH יותר נמוך. ולכן אין צורך לעשות... שימוש בקלורקסידין, טרום האפליקציה של החומר, זה חוסך עוד שלב, אוקיי? כשאנחנו עושים total edge, יש חובה להשתמש בקלורקסידין, כי שם יש לנו את ההתמודדות המאוד מאוד בעייתית הזאת עם הלונגג'ביטי של הקשר לדנטין. אז זה גם חוסך שלב, וגם מרוויחים בזה שהקישור הוא גם דרך סיבי קולגן וגם דרך הידרוקסיאפטית, וזה בזכות המונומר בעל ה-pH 2.7. בגלס היון אומר, או בגלס היון מחוזק קרזין, אז דיברנו, גלס היון אומר וגלס היון ורזין מודיפייד גלס היון אומר הם שייכים מבחינת הדירוג של האדזיה לדרג הנמוך לגמרי, בדומה לפוליקרבוקסילת צמנט, בדומה להרווארד צמנט. איתם אנחנו יכולים להדביק רק הכנות שמחנות רטנטיביות ורק מתכת או חרסינה מסוג זירקוניה, קונטראינדיקציה מלאה כאשר ההכנה היא לא רטנטיבית, וכאשר החרסינה היא חרסינה מסוג ליטיום דסיליקט או חרסינה פלספדית רגילה. ואז מיכאל שואל, ואם בכל זאת שמתי סילן על ליטיום, לא יזיק לחלוטין. לא יזיק לחלוטין. אם שמת סילן, לא צריך לשים את הבונדינג על, על, על הצד של, של, של החרסינה. הבונדינג יהיה רק על הצד של השם. אוקיי? אז זה ברור. מישהו כאן שואל לגבי try in pace, זו שאלה טובה. אני מעריך... שזה יתממש, אולי רוני יוכל לתת לנו תשובות, זה הרע שאנחנו כבודקים של החומר... מכירים את העניין הזה של טרן לצמנט, זה עניין בעבודה מה שנקרא, ואני מעריך שבעתיד הלא רחוק אכן יהיה לנו את הטרן לצמנט הזה. נכון, ואני שמח על ההערה של אלי,
כי ככל שזה יבוא מהקהל של המשתמשים, אני חושב שזה ישפר את הדרייב שלהם לעשות את זה, כי בעיניי זה מאוד מאוד משמעותי. אני נוהג לעשות try and paste בכל הליך שאני מדביק שחזורים קדמיים, כי זה כלי עזר משמעותי לבחירת הצבע הנכון של הצמנט. אני מסכים. הלאה, אסור לבצע הדבקה רגילה של ליתיום דסיליקט עם הצמנט חדש של טריאם? ברור שמותר, שאל מיכאל וייסמן. אתם יכולים לעשות הכל עם הצמנט החדש, זה בדיוק הגדולה של הצמנט, שאתם יכולים לעשות ליתיום דסיליקט, זירקוניה, קדמיות, אחוריות, הכל. עכשיו, אתם יכולים לבחור, כמו שנשאל קודם, בעצם אז אתה שאלת על הסילן, אז אתה עושה אותו דבר, אם אתה לא רוצה לשים סילן, אז אין צורך בסילן, קח את הבונדינג, תשים אותו על, על הליתיום דסיליקט. אתה רוצה לשים סילן אקסטרה? אני לגמרי מברך אותך, אין שום בעיה, תשים גם סילן. אבל אל תשים את הבונדינג על היצירה, תשים את הבונדינג רק על השן. הלאה, אחרי הבונדינג צריך להקשות אור על השן, וגם מקשה על הלמינט לפני ששמים צמנט ומקשים. אז עוד דבר חשוב, ועוד פעם אני שמח על השאלה הזאת, אחד היתרונות הגדולים של המערכת החדשה הזאת של טרם, שלא היה קיים במערכות הקודמות, ואני חושב שלא קיים באף מערכת, תיאורטית, הצליחו כאן לייצר כימיה כזאת שאין צורך, ותשימו לב למה שאני אומר, אין צורך לפלמר את הבונדינג לפני ההנחה של הצמנט. אוקיי, אני חוזר על זה. אין חובה לפלמר את הבונדינג לפני ההנחה של הצמנט. זאת אומרת, אתם יכולים בגדול לשים את הבונדינג על היצירה, לשים את הצמנט ולהדביק. אם שמתם את הצמנט, אם שמתם בונדינג על היצירה, שלא שמתם סילן. זה מאוד מאוד חשוב. אחרי הבונדינג צריך להקשות אור על השן וגם מקשה על הלמינט, לפני ששמים צמנט, זה דיברנו על זה רגע. בונדינג על הזירקוני, אחרי סן בלסטינג צריך להקשות בו, אותו דבר, עניתי על כל השאלות האלה במכלול כרגע. האם, יש פה עוד שאלה, האם לסיים לאג'יטיישן או לסקראבינג מספיק מיקרו ברש, והתשובה היא כמובן שכן, ניתן להשתמש במיקרו ברש, לבצע את האג'יטיישן, את אותו מריחה של הבונדינג על חומר השן. לגמרי. Trying Paste זה עוד פעם נשאלנו, כאן הערות ותודות, אז אני מודה למודים, לאייל ולעדי, מצטרף לדעתו של אייל גם מוטי, תודה גם לך וגם לאלה. על פניהם המקרה של השחיקה, מהו הפרוטוקול הדבקה לשחזורי קומפוזיט בלתי ישירים, ומדוע העדפת שחזורים בחרסינה כנראה? תראו. ליתיום דיסיליקט, כן. כן. ללא ספק שיש יתרונות וחסרונות לחרסינה מול קומפוזיט. לא נכנסתי להרצאה הזאת, כי זה עוד תורה שלמה שאני מלמד בקורסים אחרים. בערב כזה אי אפשר להיכנס לזה. היתרון המאוד גדול של קומפוזיט, שאם אתם עושים משנן טבעי מול שחזורים, מקדם השחיקה של הקומפוזיטים די דומה למקדם השחיקה של השן. מקדם השחיקה של החרסינה הוא קצת יותר גבוה. החסרונות של קומפוזיטים זה שהם יותר נשחקים מחרסינה, הם מאבדים קצת נקרא לזה מהמרקם של פני השטח ונוטים לעבור יותר סטיינינג והחתמה. והיום, לא היום כבר, בוא נגיד כ-20 שנה אני לא משתמש בלמינטס מקומפוזיט, למרות שבתחילת הקריירה שלי, שלמדתי את הטכניקה הראשונה, להשתמש בלמינטס, הייתי כן עושה למינטס קדמיים מקומפוזיט. במבחן הזמן הם פחות היו טובים מבחינתי, ולכן אני לא משתמש בהם יותר, אבל מי שרוצה לעבוד עם קומפוזיט, בהחלט אפשרי. היום יש בלוקים שהם עשויים מקומפוזיט, שהקומפוזיטים יותר טובים ממה שהיו בעבר, וזה בהחלט אופציה אפשרית, אני לא שולל את זה, עד איזה היא גם קלה. באחד הקורסים נשמח לדבר על זה. הלאה, לנטרל מולקולת פוספור מהרוק, מפריע בהשפעה של זירקלין, מה לגבי הדבקת זירקוניה? כנראה, אוקיי, אני כנראה מבין את השאלה ששאל בועז, לגבי טיפול נוסף בזירקוניה שעברה קונטמינציה בזמן הטריין שלה בפה, מרוק וכולי. עוד פעם, אני לא, בערב הזה החלטתי לא להיכנס לזה, אבל ללא ספק שהשאלה היא במקום, ויש לי כאן שני קומנטס, שני הערות לעניין. אחד,
יש להימנע באופן טוטלי מניקוי קונטמינציה של רוק וכולי עם חומצה פוספורית. כי בעבר, ועדיין אנחנו מלמדים שאם אתם מדביקים ליטום דסיליקט ועשיתם טראין, והליטום דסיליקט נגע ברוק או נגע בדם, אתם יכולים לנקות שריות אורגניים, זה לא עושה צריבה, זה רק מנקה שריות אורגנית עם חומצה פוספורית 37%. זה מסלק את הדם וכולי. יש קונטרה אינדיקציה מלאה לעשות את זה לזירקוניה, מכיוון שאם אתם עושים את השימוש בחומצה פוספורית בזירקוניה, זה מעכב אחר כך את כל הקשר, בתוך הזירקוניה יש מולקולות בוא נגיד, לא ניתנות לאדאזיה בעקבות שימוש בחומצה פוספורית, ויש חומרים מיוחדים שניתנים לשימוש, אם אתם רוצים לנקות את הזירקוניה, זה לא מחויב בפרוסיג'ר. אני לא אכנס לשמות של חומרים מסחריים, החומר שאני משתמש בו הוא של חברת איבוקלר, ויש חומר שמתאים לניקוי זרקונים בתנאי שעברה קונטמינציה, אפשר לכתוב לי אחר כך בפרטי בקבוצה ואני אשלח לכם צילום של החומר הזה. לא נבלבל פה את כולם. תודות, אז יופי, ופיליפ, הרצאה חשובה, תודה רבה. האם לסקרבינג מספיק מיקרובש? כן. האם אתה עושה בדיקת גובה לאחר מריחת הגליצרין? כן, בדיקת גובה בכל השחזורים שהם נון-רטנטיב, בניגוד לקטר שאתם יכולים לעשות בשלב הביסק, אתם יכולים לעשות איזום סגר, ולהחזיר את זה למעבדה לגלייזינג. כשאתם מדביקים אונלי או למינט, אין שום אפשרות לעשות איזום סגר טרום הצמנטציה. אין שום אפשרות, כי הכל זז בפה ונופל, כן? לכן, כשאנחנו עושים את העבודה במעבדה, מנסים בארטיקולטור לאזן כמה שאפשר, אבל יש לקחת בחשבון שעבודות כאלה בהחלט ייתכן שידרשו איזון סגר, ואיזון הסגר צריך להתבצע עם מקדחים שנועדו לזה, לא מקדחי יהלום רגילים בשום פנים, לא מקדחי טונגסטן בשום פנים, המקדחים האלה מכניסים חום ומתחים לתוך החרסין, אז זה עלול לגרום לסדקים. יש מקדחים שנועדו לטיפול בזרקוניה ובליטיום דסיליקט. המוצר הישראלי שאני תמיד מעדיף להשתמש במוצרי כחול לבן נקרא מג'יק טאט 3 של חברת שטראוס, שהוא מכיל יעלומים מיוחדים שהם לא מייצרים חום, כמובן עבוד את זה עם קירור מים, ויש גומיות מיוחדות ומשכות ליטוש, ואת כל איזון הסגר עושים בסוף תהליך הפילמור, אחרי שפילמרנו עד הסוף, כמובן אחרי הגליצרים. האם ניתן לפעמר את הבולדינג על השן ועל שחזור, לאחר שזה כבר ענינו על זה. כן. אם להקשות באור את הבולדינג, גם זה עלינו, תוכל להמליץ על אצ'ינג לא נוזלי מדי, שלא יגיע לדנטים, נשאר יציב, כן. אני משתמש באצ'ינגים שראיתם בצילומים, שאני אוהב להשתמש בהם הרבה מאוד שנים, הם של חברת אולטרדנט. הם מאוד מאוד יציבים, הם לא נוזלים לי ולא נוגעים בדנטין, כי דיברתי על החשיבות שאני לא רוצה שיהיה צריבה של הדנטין, אני רוצה סלקטיב אנמל אצ'ינג. אז זה החומר שאני משתמש. האם כששמים את הבונדינג על היצירה צריך להמתין דקה כמו סילן רגיל? לא, אין צורך, אין צורך. תודה. מעולה כמו תמיד, תודה לנומי. הלאה, למינט מזרקוניה מומלץ. אז פה מי ששאל את השאלה הזאת, אני חייב להדגיש שיש פה, בעצם השאלה הזאת נושא שצריך לאשר אותו. אני חוזר על זה, שלא יתאו אתכם כל מיני סיפורים של טכנאים וכל מיני דלטן דפוז ויבואנים. זרקוניה היא non-etchable ceramic. זרקוניה היא חומר שלא ניתנת לצריבה. ומה אני אמרתי בכל ההרצאה הזאת? שאנחנו עושים הדבקה אדזיבית מלאה, שזה מס, זה מנדטורי, כאשר אנחנו מדברים בשחזורים שהם לא רטנטיביים, אתם צריכים לעשות פרה-טריטמנט לחרסינה ולשן. זרקוניה היא לא ניתנת לצריבה. ולכן האדזיה שלה על ידי הסאנבלסטינג והמטל פרימינג היא אדזיה מאוד מאוד חלשה בהשוואה לאדאזיה שמושגת בחרסינה שהיא ניתנת לצריבה, ליטיום וסיליקט שאנחנו צורבים בחומצה הידרופלואור. ולכן, מבחינתי, ותרשמו את זה כמסר ממני, חד משמעי, קיימת קונטראינדיקציה מלאה להשתמש בזרקוניה, בכל פעם שהשחזור הוא לא רטנטיבי, דהיינו, אונלי, אינלי, אנדוקראונד, מרילנד ברידג' חד כנפי, ובעיקר בלמינייטס, אוקיי? הלאה, תודה. תודה רבה על הרצאה נהדר, תודה רבה. תודה, תודה. איך מטפלים בשאריות הקומפוזיט? כאילו קומפוזיט ישן אפשר להדביק עליו.
אני לא יודע במה הכוונה בשאלה של איך מטפלים בשריות הקומפוזיט, אבל אני אגיד כמה מילים, אני מקווה שזה יענה לשאלה. כשאני מדביק שחזור בלתי ישיר עם דבק רזיני, הסוד להצלחה הוא הדבר הבא. כמות שקולה של צמנט, לא להגזים, אבל בניגוד לקטר שהוא עשוי נניח ממתכת, שאתם יכולים לשים דבק רק בשוליים, בלמינט, באונלי, במרילנד ברידג', אתם צריכים שהדבק יחסה את כל הפני השטח של החרסינה, כי זה ברור, דיברנו על זה. אז כן שיחסה, אבל לא יגזים, שלא יהיה ים של דבק שימרח לכל הכיוונים. אז ממקמים ומפלמרים פלמור קצר של 2-3 שניות, וזה קריטי, כי בשלב הזה של 2-3 שניות הדבק כבר קשה, הוא לא נמרח. מצד שני, הוא התקשה מעט מאוד, ואז אם אתם לוקחים סקלפל מספר 12, חוט דנטלי, אתם יכולים לסלק כמעט את כל העודפים. ואז כמעט נפטרתם מכל הדבק העודף, ואז מפלמרים עד הסוף. אני לא משתמש לסלק שום עודף של דבק עם מקדח, רק עם סקלפל מספר 12. כי אם אתם לקחתם מקדח, נגעתם בשן, נגעתם בחרסין, אתם בבעיה. אבל כדי שתוכלו לסלק את זה מספיק מהר, או בצורה יעילה, לפלמר קצר, נשתמש בסקלפל מספר 12, זה מאוד מאוד יעיל. אני רוצה, דוקטור וינד, להוסיף רק לגבי הצמנט, ה-Relax Universal, שהריאולוגיה של החומר מונעת מהחומר לשקוע לתוך הסולקוס, זה תכונה אחת ייחודית, ואותה קשיה שאתה מדבר עליה, אנחנו קוראים לה tech curing, הקשיה של 3 שניות, ואכן החומר נוצר כמקשה אחת, וכמו שציינת, מאפשר הסרה בקלות יתרה של שאריות הצמנט. נכון. אני מתכוון, אם יש שחזור ישן, אפשר להכין אותו ולהדביק עליו. השאלה, עוד פעם, אתה שואל שאלות טובות, אבל אני לא לגמרי מבין את כל העומק של השאלה. אז זאת אומרת, אם נניח אתה מדבר על שחזור ישיר, דיירקט קומפוזיט שעשינו, ואני רוצה לתקן ולעשות עליו תיקון בקומפוזיט, כמובן שזה אפשרי. אם אתה עשית את הקומפוזיט, ואתה יודע ש... עשית אותו לפני תקופה מניחה את הדעת, לא המון המון זמן, ואתה רואה ברנטגן שאין הששת משנית, וקרה שם איזה כשל מכני ונשבר שם משהו מהקומפוזיט, אין צורך לפרק את כל הקומפוזיט, אנחנו במינימל אינבייזיב. מה אתה יכול לעשות? אתה יכול בעצם, אתה לא יכול להכתב מחדש את הקומפוזיט, כי הוא הגיע כבר להתפלמרות סופית, אבל אז אנחנו מושתתים על עיקרון מיקרו-מכני, אז מה שאני עושה, אני לוקח יעלום ומחספס את פני השטח של הקומפוזיט הישן, אני לוקח סנדבלסטינג ומתיז על פני הקומפוזיט הישן, ואז אני עושה בונדינג, מפלמר את הבונדינג ומוסיף את הקומפוזיט, ואז יצרנו קשר מיקרו-מכני בין הקומפוזיט הישן לבין הבונדינג החדש. בחרסינה זה קצת יותר מורכב, כי אם עשית נגיד ציפוי חרסינה ונשבר חלק מהחרסינה, אתה לא יכול לבנות חרסינה בפה. ואם תעשה תיקון בקומפוזיט, הוא לא יחזיק לאורך זמן, ולכן בחרסינה שנשברה, כנראה שצריך לחזור על העבודה. הלאה, אני מתכוון, אם יש שחזור ישן, אפשר להכין אותו ולהדביק עליו, כן, על זה דיברתי כרגע. אני חושב שסיכמנו את כל השאלות. אני רוצה, לפני שאני נפרד מכם, לאפשר לכם, דרך הקבוצה של אבידנט, שקלאודיה מנהלת אותה לאורך שנים בהצלחה רבה, והיא מסייעת לנו מאוד מאוד, אם יש לכם עוד שאלה או שאלות שרלוונטיים לנושא הזה, או מקרה שאתם רוצים להתייעץ, אתם בהחלט יכולים להעלות את השאלה לתוך הקבוצה הזאת, וחוכמת ההמונים תמיד טובה, אתם יכולים להשיב לאנשים שנמצאים בקבוצה, ואני אשתדל לענות. ועוד פעם, לפני שאני אפרד מכם, אני רוצה להודות לרוני ולחברת ריאם על ההזמנה ולהזדמנות להיות איתכם בשעתיים האחרונות בערב, ואני מודה לכם על זה שוויתרתם על בילויים אחרים, על טקס הג'ובילי 70 שנה למלכה אליזבת, זה בעל חשיבות יותר גדולה מצמנטים, ומאחל לכולם ערב טוב, סוף שבוע נעים, וניפגש פיזית, הכנס לאיגוד לשיקום הפה, עוד 3 שבועות אני נותן שם גם הרצאה עם דוקטור יאל נוני, ובעוד פורמטים אינטרנטיים ואחרים, שיהיה לילה טוב לכולם. תודה, תודה רבה, דוקטור. קלאודיה, לרוני ולאילן. תודה לכולם שהצטרפתם אלינו בערב הזה. תודה.